התחלנו, אני רוצה להגיד שדיברתי עם עידן והוא אמר שהוא בינתיים לא מתכוון לפרוש אבל הוא שוקל את הנושא ולפחות בשבועות הקרובים הוא יהיה רק ב-TOA. שחר, יש מסלמה? כן, שנייה אחת אני אשים. נכון, לא היה תקופה, בסדר, אני אין לי בעיה לחכות, יש לי זמן, יש לי מספיק שטויות שאני עושה. כן, כאילו, גם לי יש מספיק שטויות, העניין במשחק הזה אני חושב, הוא לפחות בחלק מהמשחקים, שמה שכיף זה לשחק אותו ביחד עם עוד אנשים, אז כאילו... לא, גם אני הסתכלתי היום על רשימת משחקים חדשה שראיתי שיגיעו להנחה, כמה מהם שאני ממש רוצה לשחק, אבל... עוד לא סיימתי הורייזן זירו דאון, יש לי את בלק פלאג כבר מותקן, פולן אורדר אני רוצה, פריי בדרך, כל כך הרבה דברים שאני רוצה. בלק פלאג זה טוב. בלק פלאג הוא היום ונורא. מה? בלק פלאג אהבתי אותו. בלק פלאג הוא מדהים, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אז יש עוד המון דברים לעשות. הורייזן היה נחמד. אני מאוד אוהב אותה. לא שיחקתי את ההרחבה, אני מניח שאליי מתישהו... כי לא נראה לי לשחק את ההרחבה, אין לי כוח. אני לא יודע מה איתכם, אני משחק משחק מאוד חדש מ-2004 נקרא World of Warcraft. מ-2011 מיינקראפט, וזהו. אז אני משחק משחקים מאוד מאוד חדשים שיצאו לשוק. אני עכשיו משחק סינתטיק. עם פי. נשמע לי מוכר, מה זה? זה טופ דאון שוטר רוגלייט. אוקיי, בוא נתחיל. איפה היינו? שחר, מצלמה. עד שבדיוק ראיתי סרטון על הדברים שהיו גרועים בוורד אוף וורקראפט המקורי. וואו, היו המון. המון. הם מדברים כאילו על התחרותיות, על האנשים האלה שהם פשוט נוראים. אני לא מכיר שום אנשים נוראים שהם תחרותיים. אני לא פיצצתי שום פלנטה עם כל המערכת שמש ותחנת חלל במשחק אחר. אין לי שום מושג על מה אתה מדבר. ממש. שום דבר לא קרה לחשבונות שלך בוורד אוף וורקראפט. נכון. זהו, אז הם מדברים על הטוקסיק פיפול האלה, הנחמדים. אני לא טוקסיק, אני לא מכיר שום טוקסיק פיפול, בכלל, אנחנו לא תקפנו את ההורד בכל ארבע ערים שלהם במקביל, עם 60 איש... אין לו להיות טוקסיק. טוקסיק זה להיות... לבוא ולהתחיל לקלל מישהו את זיבת חייך כי... הפסדת לו בקרב או משהו כזה, זה להיות טוקסיק. או לשבת... לעשות ריידינג על קבוצות, זה מגניב, זה סבבה. לשבת עם רייד שלם על הבית קברות הקרוב לעיר ולהרוג כל מי שעושה ספון. זה סבבה, זה מצחיק. זה באמת מצחיק. זה קצת גריפינג. לא, אבל זה כאילו, בסדר. אבל כאילו, זה לא... או להפוך מישהו לכבשה באמצע שהוא על ציפור באוויר. כן, זה לא בדיוק טוקסיק. טוקסיק זה משהו שזה... טוקסיק זה... טוקסיק זה כשאתה גורם למשחק להיות לא כיף לאנשים אחרים. ושתוקף אותם סבבה, אז חלק המשחק, תופעים אתכם חזרה. כן, אתה הופך מישהו לכבשה, גם הוא יכול להפוך אותך לכבשה. הכל טוב, ברגע שאתה... לא, אני דרואיד, יש לי אנטי פולימורף. גם שם אתה תמיד דרואיד. יאללה, דבת. איך נראה לך הוא התחיל להיות דרואיד? למה אתה חושב... אומר לי חזר הרבה אחורה, הרבה הרבה אחורה. למה אתה חושב שאני דרואיד בוורקראפט? רגע, רגע, זו שאלה מה הגיע קודם, ביצה או תרנגולת? ביצה. די-די היה לפני ה... מי היה הדרואיד הראשון שלך? בואו, מעניין אותי. וואו, מי היה דרואיד? Who was your first druid? קראו לו מישהו. הוא לא עבר את לבל 3. מה? לא, שאלה מעניין, מה הייתה הדמות D&D הראשונה שלכם? ריינג'ר? לא, לא ריינג'ר, לא. הייתי ספלקאסטר. פסיוניק דארק אלף. איזה גרסה שיחקת? שתיים. טוב, אני שיחקתי גם D&D, אני חושב Advanced, D&D Second Edition או Advanced Second Edition, משהו כזה. וכבר אז שיחקתי וויזרד. אוקיי, אז אתה
הוא שרד בדיוק בפגש אחד. הוא התחיל לרחף מעל צוק, ואז הוא איבד ריכוז ונפל למותו. אני שחקתי וויזרד במהדורה 3.5, קראו לו דארן, והוא עשה הרבה מאוד שטויות, כי זה היה משחק די קשה לשחק, וקשה לשחק גם וויזרד על ההתחלה, כי זה חסיק מסובך. אז זה לא הלך טוב בהתחלה. יאללה, אלון, מה שרפה? הוא מנסה להיזכר. כן, אני באמת מנסה להיזכר. אני חושב שגם וויזרד. יואו, וויזרד ב3.5, וזה היה כל כך קשה, הוא מת כאילו בכלום זמן, ואז לקחתי אלף לוחם, כי זה היה פשוט הרבה יותר פשוט. גם שיחקנו במערכה, כאילו לא ידענו כך לשחק, ידענו כזה ממש בקטנה כולנו, והיינו ילדים. אז כאילו, לא היה שום מקום שהייתי יכול ללמוד קסמים, היינו באמצע קיבינימט, וזה היה כזה נורא מבאס, כי כאילו הלך לי חצי מהיכולות שלי כקוסם, כי כזה אוקיי, אני יודע, 3 קסמים, 4, או כמות כזה מאוד מאוד קטנה, וזהו. זה היה כזה קשה, ועמדתי נורא מהר, אז אחר כך אלף לוחם, אם אני זוכר 20 קריזמה, אלוהים יודע איך גילגלתי, כי זה היה כזה בטעות גילגלתי, כי גילגלנו את זה כאילו אחד אחרי השני, וזה יצא לי 20 קריזמה. היה לוחם מאוד מוזר. אני חושב שהדמות הראשונה של אלם הייתה אצלי כבר, אבל כן. היא הייתה אפלינג, אפלינג נינג'ה. עד שהבנתי כמה קלאס גרוע וחלש זה הנינג'ה, ואז לקחתי כמה רמות ברוג, אז רגע, אני יכול לקחת פרסטיג' קלאס, אז לקחתי מאסטר פאוור, וזה הגיע למצב שפשוט אוקיי, 2 חטים, טאץ' אייסי, סניק אטאק מלא, טאץ' אייסי, וואו. כן, עשיתי את זה, תקפתי טאץ' אייסי עם במצב רגיל עם 2 מחטים בו זמנית, כשתוקף פעמיים שתי תקופות לרוג. אני באמת מתגעגע לטאץ' אייסי. אני שנאתי טאץ' אייסי, שיחקתי פאת'פיינדר, כי אני שיחקתי נזירה, וכשפגשתי פעם ראשונה גאנסלינגר, הוא כיסח לנו את הצורה. גאנסלינגר יורה נגד טאץ' אייסי. מטורף. אני מתעלם מהשגיון לך, כי יש לי גאן פאודר. תקשיב, אני הגעתי בסוף ל-34 דקסטריטי, אם אין זוכר לכם. טאץ' אייסי שלי היה שמיים. לא, היה המידנייט הראשונה שלי, שזה ג'וביה, היא הייתה 32 אייסי. 32 AC, טיימי קריצ'ר. דרגול פייר אדאפט זה גם סבבה, זה אחד חזק. אוקיי, שנתחיל? כן, בוא נתחיל, אחרי שכולנו החלפנו. נוסטלגיה. סיפורי מלחמה. אוקיי. אז, בפרקים הקודמים, חיסלתם את הצבא של ינדל, שניסה להגן על הכניסה למקום הזה, ואז באתם לפה ופגשתם את ההדמאסטר, ודיברתם דיברתם על מה שאתם רוצים, מה שהוא רוצה, והסכמתם דבר ראשון, שהיא רוצה לדעת יותר על הפגיון שהיא מצאה, ו הוא ביקש תמורת זה חפץ קסם כלשהו, באמת לא, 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 הוא לא ציין איזה משהו ספציפי, ומידנייט רוצה שהוא יסביר לה מאיפה היא הגיעה, והוא אמר שלפי מה שהוא רואה זה יכול להיות מאוד מעניין, והוא מסכים לעשות את זה תמורת החוויה הלימודית. ואם אתם רוצים לעבור לקומה מתחת, אז הוא מבקש שתטפלו בבעיה קטנה שיש להם. בון דבל. אז הוא פותח את הדלת למסדרון הבא. למען האמת, אני חושב שדווקא יש לי מוזיקה יותר מגניבה בשביל זה. מה אומרים לבון דבל? Rattle the bones? לא? מה? זה ציטוט שאני לא זוכר מאיפה. אבל זה קשור לעצמות. אוקיי, זה אמור להיות יותר נחמד.
האמת שאני לא שומע את המוזיקות, אז... אני שם את זה בווליום שמרגיש לי בסדר, אתה יכול לשלוט על זה איך שאתה רוצה, סליחה. מה עושה? אני בבקאונד. אני חושב ש... מה? הוא במקסימום מציע, אבל אני חושב שאיכשהו עשיתי לו אנייבל, אז אני לא שומע אותו. טוב, לא נורא. לא יודע איך, מוזיקה זה חלק מהחלק הדברים נכוני שאתה יכול לעשות ברוטמנטי, אני מאוד אוהב את זה. אוקיי. הוא פותח את דלת למסדרון, ולפני שהוא צועל פנימה, הוא שואל אם אתם רוצים לתלות את המעילים שלכם, הוא ככה מצביע לדלת שמאחורי קיירו, לנוח לרגע, או אם אתם צריכים התפרקות מסוג אחר, הוא ככה הוא מצביע לדלת מדרום. ושיר הולך לדלת מדרום. אני הולך להסתכל מה יש שם. רגע, הדלת הזאת או שבתוך המסדרון? כן, דלת הזאת. אברוס רואה את מידנייט מושכת איזה מקל עם הברגה טלסקופית ומסתכלת על היד שמרחפת באוויר. את מוזמנת. אולי עדיף לך. אולי עדיף לך לא להפריע לו. כזה פינייתה? שיר ניגשת ופתחת דלת פה, ומה שיש פה זה מצד אחד של החדר יש ארבע סלוט, מצד השני יש ארבע קיורים, וזהו. אוקיי, אז היא מטילה אשליה. היא מטילה אשליה עם מיינר אלוז'ן עושה לקיר, נחכה. היי, לא הולך עכשיו לעשות קולות של שפל. אברוס עושה משתמש במיינר אילוז'ן כדי לעשות קולות של פלו. בינתיים שהם עסוקים בלעשות שטויות, מידנייט שואלת, מה זה? תוך כדי שהיא שוקלת להרביץ להם כאילו פינייתה. זה משהו שאולי עדיף לא להתעסק איתו כרגע, זה מערכת הגנה נוספת למקרה והמוצב הראשון שלנו נכשל. היא מקפלת את המקל של הרגע. טוב. תגיד, יש לי שאלה. כן. קומה 6. קומה 6? קומה של ה... שנקראת מרכז ההר. עם ה... לב ההר. לב ההר. כן. מה היה בכספת שם? לא חושב שהלכתי לשם, הגמדים סגרו אותו טוב טוב מאוד. הוא הלך לאיבוד באיזשהו שלב, אתם מצאתם אותו? עברנו מתישהו בדרך אחד השיגורים. השתגרנו משם חזרה. אוקיי, אז ברכותיי, מצאתם קומה שהלכה לאיבוד לפני כמה שנים טובות. זה כנראה אף אחד אחר חוץ מכם, ואולי היצורים שחופרים דרך האדמה ראו. אוקיי. אפשר לעשות אינסייט על כמה, אם הוא לא יודע על באמת? גלגל אינסייט. אתה מסקרן אותי, פתאום נזכרתי שיש שם משהו שחפר. אוקיי, באמת כלים. הוא נראה לך אטום. מגניב. עוד שאלות? כשהיא מסיימת, כשהיא מסיימת וניגשת לקיור, אז ברגע שהיא שמה את הידיים לקיור, מה היא מתחילה לצאת מהברז? והיא רואה מימינה יש מתקן של מגבות, וברגע שהיא מסתובבת עליו, יש כבר מגבת מרחפת באוויר, מוצאת לה. It's a ghost. נעשה מקום נחמד, מה שעברתי, אני כן אשמח ללמוד על קסם פה קצת, אם אפשר, שהצעת לי קודם. הוא הציע שתהיה תלמידה שאת כאן, הוא לא הציע ללמד אותך בחינם. כן, זה, okay. להיות פה תלמיד זה התחייבות, אבל איזה קסם מעניין אותך? אני
אני רוצה ליצור עותקים של עצמי. אוי לא. מי נט שומעת את זה מסתכלת עליה ככה עם הראש? כאילו אין מספיק ממך? מה, תחשוב איזה מגניב זה יהיה יותר. אני חושב על זה וזה נשמע נוראי. תביא על זה, אם יהיו עוד ממך את לא תהיה מיוחדת. מה השיר תמיד תהיה מזה? כן, תחשוב על זה, קיים. אם קיים אני ילכו ויעשו דברים, השם שלי יתפרסם יותר טוב. כן. רגע, יש לי שאלה, שיר, סיפרת לנו על הסיוטים שלך? כן, אתה יודע שזה עוני אחי. כן, העוני שקוראים לו קרק. קרק? קרק? אני חושב שזה משהו כזה, כן. והייתה דמות שקוראים לה בריטה, שהייתה בקומה 3, והייתה טיפוס, כאילו, מישהו שאליסטר עשה עליו ניסויים? שוב בניסויים של אליסטר? לא, לא, זה היה, זה המאסטרית שלה הרסה לה את הפרצוף, זה הייתה מכשפה, לא? איזה מכשפה? המחשפה ששרפת ולקחת וקראת את זה? לעוני קראו קרק, עד כמה שאתם יודעים, ולמחשפה הזאת קראו בריטה, והיא הייתה עוזרת של איזושהי קוסמת שהפכה אותה לסוג של דבר מגיל. להזכיר לכם שהראש של פריטה נמצא לנו בבור יחד עם הראש של קלבש מהקומה השנייה שהיה גם, שהוא היה משהו, היה אחד מהאנשים של אליסטר. אוקיי, קלבש היה אחד האנשים של אליסטר. קלבש הראש שלו גם נמצא לנו בבור, אבל כן קלבש היה, לשאול אותו, אני אומר במחשבה, לשאול אותו אם קלבש לא היה תלמיד פה? כן. מי? קליבש. קליבש? קליבש נשעתאית. אוקיי. יש לי את הראש שלו, שיר אומרת ב... אם את רוצה לראות את הראש שלו. למה יש לך את הראש שלו? למה שלא יהיה לנו את הראש שלו? הוא לא אישור. לא, היא אמרה את זה בכל זה, היה כזה. למה אין לך את הראש שלו? שיר עונה לה בכל... כי הוא קשור, וזה אולי יהיה שימושי. ראש של מי? של מישהו חשוב. אתם מחזיקים עליכם ראשים? אנשים, לא נשים. ראשים. ראשים. אתה רוצה? יש לי שני ראשים של אמברול, סלארות לך אם בא לך לראות. אני אאמין לך במקרה הזה. אני חושב שאולי כדאי להתקדם, יש לנו... כן, כן, צריכים לגלות איך עושים קלונינג שלי. אנחנו לא רוצים לעשות קלונינג שלך, רוצים ליצור עוד ממך. ברגע שאני אלמד לעשות את זה, אני אעשה לכולם כבלים, אני יכול... לא, אנחנו לא רוצים קלונינג שלי, אנחנו רוצים לעשות זכר כמוני, ואז יהיו צאצאים כמוני, והם לא יהיו בדיוק כמוני, הם יהיו כמו כל גזע אחר. רגע, רגע, ואת לא, לא חלק, לא כמו הפרפרים שאומרים שיש להם 32 שונים? מה? אני גם שיר לא מבינה. אוקיי, שיר! שיר, סתכלי לשם ולוקחת סתכלי. בוא נלך קדימו, יאללה. בוא נתקדם. אוקיי. גינאית, לכי קדימה. אליסטר, אני מציע לך מטריה כתומה כזאת. מה זה? בשביל להתקדם צריך מטריה כתומה בשביל שלא ילכו לאיבוד. אני לא חושב שאני לא מבין את הרפרנס. זה לא משנה, בואו נתקדם. אני אומר ואני מושך את מידנייט קדימה. אתה לא מושך את מידנייט קדימה, זה עם הרגל כזה, אתה דוחף את מידנייט. רגע, עכשיו. כן. תשאיר, למטה. בואו קדימה, יש לנו בונדר. תבואי למטה, בואו. אתה אומר בואו קדימה, אתה כרגע אחרון. לשם? לפה? רייט. לשם. בוא לפה, למטה. רק בוא, קרח ויצא כחול. אז הוא מתחיל ככה ללכת מורד מסתורן, והוא הולך ככה, מחזיק את עצמו ובלי שום לחץ, ותוך כדי שהוא הולך הוא שואל,
אז הבנתי שהרגתם את קרסטיס ואת העוזרים שלו וברכתם את ינטל. אפשר לשאול למה? זה נורא פשוט. לא אוהבת על מתים אינטליגנטים. מה רע בזה? הם היו לי בדרך, אז הרגתי אותם. מה? אנחנו מאמינים בה והוא מסתכל, היא מוציאה לו את הלשון שיראה את הסמל של מלכת האורים על הלשון שלה ככה. אהה, חכו רגע פה, והוא ניגש ככה, הוא נעמד פה ומסתובב לכיוון הקיר הזה. אתם יכולים רק לא להסתכל לרגע, ומשהו ככה מסתכל על הקיר, אתם רואים שלכל אורך הקיר פה יש חריצות וציורים של שמונה אשפים, כל אחד מחזיק מטה, כל קוסם לבוש בגלימות אחרות, והמטה שלו מנצנץ כאילו בצבע אחר, והוא מבקש לרגע לא תסתכלו. מה? אני מזהה אותם? גלגל ארקנה. אני גם יכול לנסות? כן. כי יש לי את הספרייה שלי? או היה לי את הספרייה שלי? כן, אפשר לבד. שיר מנסה להגניב מבט, להסתכל למרות שהוא אמר לו להסתכל, בלי שהוא יבחין לב. מי מסתובדת עם הגב אליו בשביל לכבד אותו, ואז מסתכל את השיר ועשה לכם. טוב, שיר מסתובבת עם פרזנטיישן יוצרת למראה ביד ומסתכלת דרך המראה. אז מה שאת יכולה לראות זה אותו, הוא ככה מסתכל על אחד הקירות, הוא מסתכל אחורה, רואה שמסתכלת עליו דרך המראה וככה מניד את ראשו בשלילה, ואז הוא עושה איזושהי תנועה לכיוון הקיר, ואת רואה את אחד האבנים בקצה של אחד המטות של הקוסמים, נלחץ את פנימה, עושה מין כזה קליק מאוד רציני, ואז נשלפת החוצה, ואז הוא מסתובב אליכם חזרה, וככה נועץ בשיר כזה מבט של, וממשיך ללכת. עכשיו צריך להיות בטוח. כשאברוס מסתכל על הקוסמים האלו, אז הוא רואה שאחד לבוש בגלימות כחולות עמוקות, אחד מלבוש בגלימות צהובות זוהרות, אחד מלבוש בגלימות קצת כחולות דהויות, ואז יש מין ורוד ואדום, ואז אתה צריך לך, אהה, abjuration, conjuration, divination, enchantment, evocation, illusion, necromancy, transmutation. זה שהוא לחץ זה בנקרומנסי, נכון? לא, הוא לחץ על conjuration. ואז פשוט ממשיך ללכת. אף אחד מהם זה לא המאסטר שלי לשעבר, נכון? לא, זה נראה כמו באמת קוסמים גנריים לחלוטין. אם הוא עוברת עליהם, אתה קוסם גנרי? אתה קוסם גנרי? אתה קוסם גנרי? כשאתם מגיעים ל... יש שם אור, כולם גנרים. כשאתם מסתכלים על המסדרון הזה, במרכז שלו יש פסל, פסל של מדוזה מאוד כועסת עם, שמחזיקה לונגבואו ככה, אבל הלונגבואו אין מיתר, זה פשוט הכל מאבן, ויש לה גם אשפת חצים בצד, אבל גם היא ריקה, והוא, אתם רואים שההדמאסטר פשוט מסתכל על הפסל ומעביר לה את העיניים שלו, כאילו הוא עובר פה כל הזמן וממשיך ללחץ. סליחה, זה מדוזה שהסתכל על בסיליסק או על מדוזה אחרת? לא, זה פשוט פסל. אוקיי, כי ראינו בסיליסק כשהסתכל על מדוזה או בסיליסק כנראה. הוא היה גם אבן. מינייטו תוך כדי שהולכת כאן, אני חושבת שבסיליסים יהיו עמידים ליכולת של בסיליסים אחרים ומדוזות למדוזות אחרות. כאילו, זה לא הגיוני, אם יש לך... אבל אם מדוזה תהיה... אם בסיליקס מוליד ביצים, ואז יש לו בסיליקסים קרים, הוא עלול להפוך אבן את הצאצאים שלו, או הפוך את הצאצאים את האימא. אז הגיוני שיהיה להם איזה מערכת הגנה נגד עצמם. אבל אם מדוזה בסיליקס, אולי כן. רגע, אבל אולי בסיליקס... שאיפה כמה דברים שאת לא מתחשבת בהם?
כן. אולי כדאי שנתקדם ולא... הם גדלים לבד, או האם הם יכולים אפילו לחבות את היכולת הזאת, אז אולי הם לחבים ומדליקים את זה ליד הצאצאים. גם האם הם חסינים רק צד אחד, אנחנו לא מתחשבים האם הם חסינים לצד אחר. יש פה מחל... כבר עוד אתה חופר. כשאתם עוברים פה... זה התפקיד שלי. כשאתם עוברים פה, אתם רואים שיש פה באמת איזושהי... זה אוסף של שולחנות מסודרים על שטיח, דרך כל שולחן יש כיסא, יש על הקירות יש מדפים מלאים בכל מיני ספרים ומחברות, ובקצה החדר יש אוסף של שפורפרות נחושת שיורדות מהתקרה ונגמרות במין פתח, ומתחת לאיפה שנגמרות יש מדף עם כל מיני מיכלים ריקים שהם מאוד דומים למה ששיר קיבלה בחדר שלכם הקומה למעלה. נכון, היא מוציאה את הזה. זה, שלך. את יכולה פשוט לשים אותו במקום שם אם הוא ריק, בשביל זה זה נמצא. והדמויות שם? מה? הדמויות שאנחנו רואים שם? כן, אתם רואים שם מה שנראה כמו בן אדם לבוש גלימות, והוא כרגע בעצם יושב פה וקורא משהו, ולידו מצד השני עומדת מה שנראה כמו חצי אוגית שלבושה כמעט לבשה פחות באזור חלציים ומסתכלת עליכם. אתם רואים שבעוד כל האזור פה חשוך לחלוטין, הבן אדם הזה מחזיק מטה שהקצה שלו פשוט מפיק אור כמו לפיד, כמו לייט, וכשאתם עוברים אז ההדמאסטר מסתכל עליהם, מהנהן פעם אחת ופשוט ממשיך ללכת, ואתם רואים את הבן אדם מסתכל עליכם, מחייך חיוך אולי קצת נחמד מדי, ו... שיר שולחת מייג' הנד בנאב עם הפיסת מתכת שתתפס שם, אז פשוט מניחה את השם. כן, אתם רואים את הקוסם כזה עוקב אחרי היד רק עם העיניים שלו, ואז הוא מסתכל חזרה, וכשהוא מסתכל חזרה את רואה שהוא ככה מרים גבה, אבל לא אמר שום דבר. הוא קורא מגילה? הוא קורא ספר. אוקיי, והספר שהוא קורא הוא מונח כאילו ככה על השולחן, שהוא כאילו מרים אותו וקורא. הוא מחזיק אותו מולו, ואגב, חשוב לציין פה שהבן אדם הזה נראה כמו ילד, אפילו לא כזה מבוגר. אני מנסה להעיף מבט לראות אם אני מצליח לראות על מה הוא קורא, מה הקריחה שלי בספר. גרגל פרספשן. כמובן. גבול האהוב עליי. קלט הדמות עם פרספשן גבוה. אתה יכול לראות שהוא קורא מה שנראה כמו ביוגרפיה של אגיירון, המייסד של מי מצולות. אוקיי, אני פשוט מעביר להם את זה בקשר המוחי. זה למיטה כמו שהכותרת אומרת, אם אתם מאמינים. מידנייט בדרך להיעלם, מסתכלת מקצה המסדרון, עושה לך ביי, נוסף והולך. שיר, סתם תתי לו לייט על השולחן? סתם לראות איך הוא מגיע ותמשיך עליך. את מטילה לייט על השולחן, הוא מסתכל על זה, ואז הוא לוקח את הספר שלו, קם מהכיסא, עובר לשולחן אחר, מתיישב וממשיך לקרוא. טוב, נו, אתה יכול לבקש, ואז היא מטילה לייט שוב על החץ שלה ומכניסה אותו לנרתיק. אני לך לא אוהבים לדבר. הוא קצת נשמר לעצמו, הוא אני חושב קצת, הוא לא התלמיד הכי טוב שיש לנו פה, אבל הוא הראה פוטנציאל ונחישות, אז אנחנו מחזיקים אותו פה. וגם אולי לא כולם אוהבים שאתה... וגם אולי לא כולם אוהבים שאת פולשת להם למרחב ומטילה קסמים באזור שלהם שיר. אני די בטוחה שכולם פה תמיד מטילים קסמים, הם לומדים את זה. מידנייט,
מידנייט עוקבת אחרי אליסר, תוך כדי שהם הולכים. מתי אתה רוצה לעשות בדיקות? בואו קודם נטפל בבעיה שלנו, ומבחינתי תוכלו לבלות פה את היום. אין לנו בדיוק מקום פנוי להחסן אתכם כרגע, ואני יכול להקצות לכם את, למשל את אחד מחדרי הלימודים שלא נמצאים בשימוש כרגע. כל מה שאנחנו צריכים זה קיר. קיר? כן, כן, אנחנו צריכים רק קיר. קיר? כן. הוא עוצר לרגע ומסתכל עלייך? מה זאת אומרת רק קיר? כן, יש עיגול שחור כזה שאתה זורק אותו על הקיר ואז נהיה חלל בפנים. יש לכם חור נייד. הוא חור? זה נראה יותר כמו משי. זה רק חור שאתה פותח אותו. אוקיי, כן, זה חור נייד. אני לא יודע אם אתה חושב שזה כל כך נוח לישון בתוך דבר כזה, אבל בסדר. והוא ממשיך... תלוי, אם אתה... הוא הרי עגול, ואז אתה יכול לבנות מיטות בתוך מבנה עץ בפנים, ואז הוא יהיה מאוד נוח. אני הייתי משתמש באחוזה מפוארת, באחוזה של מורדנקיינן, אבל בסדר. והוא פשוט ממשיך ללכת. יום אחד אני אוכל, ואז יום אחד אני אגיע לרמה של לעשות את זה. כשאתם עוברים, אז אתם רואים שפה יש דלת ופה יש דלת. איזה דלת? מה? אה, לא יודעת שזה דלתות שאנחנו... מה יש פה? פה יש ופה יש. פה יש לנו מצד אחד את כמה מחדרי המגורים של התלמידים, ומצד שני חדר עבודה שחלקם משתמשים בו. כמה תלמידים יש לך פה? זה נראה מקום מאוד גדול. כרגע יש לנו 10, סליחה, 9. והוא ממשיך לחץ. תגיד לי, למה יצרת את המקום הזה, אם אפשר לשאול אותך? אני תמיד מחפש אנשים עם פוטנציאל והרצון הנחוש כדי להתקדם באמנות הקסם. זה בעוד שיש כל מיני אקדמיות, אם אולי הייתם במצולות או על חורף, שהם קצת הופעים על שמריהם, ופה אנחנו נותנים טיפה יותר חופש למה שתלמידים מעוניינים לעשות. רגע, אבל איזה סוג שאתה מלמד קסם רק של קוטמים או גם קסם של דברים אחרים, כמו קסם דם, כמו שיש לי, יש לי פוצלנים בדם או דברים אחרים? אני לא חושב שקסמים הסוג הזה אפשר ללמד. אנחנו עוסקים בקסם הרמטי, משהו שמבוסס נוסחאות ומידע וניסויים שאנחנו יודעים שעובדים. אני לא יודע איך כל האחרים עושים את זה עם סקוטים שדים או עם אלים מסוימים, זה לא התחום שלנו. סקוטים? עסקאות עם, לא סקוטים. אז למעשה אתה אומר שהמוכח הזה הוא סוג של מבחן קבלה של מי שמצליח להגיע לקומה הזאת בעצם הוא מוכח פוטנציאל? לא, מי שמגיע למקומה הזאתי אולי מוכיח קצת רצון ונחישות, אבל זה לא המבחן. לא המבחן שלי לפחות. המבוך בודק כמה שרידות אתה קורן לסביבה. ושוב... אני מדמיין פדים עם חצאיות סקוטיות. אוי לא. עם חמת חללים. כן. הוא ממשיך ללכת מורד המסדרון, אתם רואים שגם פה יש עוד דלת? אוקיי, נראה... אפשר לשאול מה יש פה, עוד חדרי ניסיונות? זה חדר הניסיונות של שינוי הצורה. פה עוסקים בקסמים מסוג זה, וזה מקום בטוח להתנסות. אז פה הופכים תלמידים לשעון חול ולמפה. אני משתדל שלא לעשות את זה, אלא אם כן הם ממש יצבנו אותי. כי ככה הם יגיעו בזמן השיעור וגם ימצאו את הדרך שלהם. הוא ניגש לדלת הזאת ופותח אותה, נכנס פנימה, ואתם רואים שפה... כן. פה הולכת... זה לא מה שאני רוצה. נו. זה אמור להיות ככה, וזה לא אמור להציג. פס ירוק.
כן. אתם רואים פה אישה, בת אדם. היא הולכת בכיוון הזה, נראה שהיא בדיוק עוקפת הפינה, ומאחוריה הולך קונסטרקט עצום, משוריין, שאי אפשר אפילו לראות את הפנים שלו דרך הקסדה, פשוט צמוד אליה, ולידה גם היא מחזיקה מטה שהקצה שלו קורן באור, ו... למה אתם לא משתמשים פשוט בלחש לראייה בחושך? למה אתם לא עושים אורות נצחיים באזור הזה עם כולכם בני פאקינג דם? ומאחוריה מסתובב גם צור החמוד הזה שפשוט מרחף לו באוויר, ואתם רואים שהוא מחזיק ספר בתוך חלק מהטנטקלס שלו. שיר נצמדת לתקרה כי זה נראה לה כמו מוח שהולך שיכול לקפוץ עליה ולשתק אותה. מידנייט יש לה בפרצוף פאסינטד שהיא רואה את הטנטקלס הזים, וגם אתם רואים פה שהמסדרון הזה חצוב, או שהדברים האלה גדלו ממנו, יש מה שנראה כמו גזעי עץ בולטים מהקירות, והתקרה נראית כמו ענפים של עצים שמכסים את היער. רגע, אליסטר, יש לך עץ מיותר במקרה? והיא מסתכלת עליכם, והיא פשוט... נראה שהיא הולכת ישירות, כאילו היא הולכת, היא מכוונת להתנגש בשיר. מה שהיא רוצה? לא, שיר הצמדה לתקרה ברגע שהיא רואה את הדבר הזה, היא חושבת שזה המוח של ה-CR2 ששכחתי את השם שלו. היא בורחת מזה. כן, היא בורחת מזה. אז היא עוקפת את ההדמאסטר ולא נראה שהיא מתייחסת לה יותר מדי, אבל נראה כאילו מתכוונת לעבור דרך קיירו. אני יודע מה זה הדבר הזה? איזה? המוח הזה. גלגל כאן. האם זה קשור למישורים? כן. אוקיי, אז יש לי אדוונטג'. או, 24. זה נקרא גרל, הוא איזשהו תוצר של ניסוי קסום או פליט מממדים רחוקים, והוא בעיקרון פשוט איזשהו חייזר מישור אחר שאוכל דברים שנמצאים לו בדרך, וזה פחות כל מה שאתה יודע שהוא עושה. אוקיי, בכל מקרה כשנראה שהיא הולכת להתנגש בי, אני פשוט כאילו זז הצידה ממפנה לה את הדרך, תעבור. היא עדיין עושה סוג של show of it, she shoulder checks you. Oh yeah? ופשוט עוברת אותך. וואי. שהטנטקול קריצ'ר הזה עובר ליד מידנייט, היא פשוט כזה, טנטקולס, ומתחילה. היצור עוצר לרגע? ואז את רואה את כל הטנטקל הזה מתקפלים יותר כך מעבר לטווח שמידה את יכולה להגיע, והוא ממשיך הלאה. היצור הזה נזהר, למרות הגודל שלו, נזהר מאוד לא לפגוע באף אחד, במיוחד לא בהדמאסטר, והוא פשוט עובר מעליכם ופותח עצמו קצת שער הדלת ויוצא החוצה. גם מי נראה לי לא... בכל התלמידים שלך אני רואה יש עד עתוד. חלקם טובים יותר מאחרים בדברים מסוימים. מידנייט מוציאה את הראש המזרון, מסתכלת על הכוסרת ושומעים מין לחישה כאלה, שואו אוף. היא לא מתייחסת. טריז. זה מה ששיר שאלה אותו, יש לך עצים מיותרים בדיוק לפני שהיא הלכה כאן? לא, זה קישוט נחמד שהוספנו לאזור הזה. זה עץ חי? לא. אני בזה של המחשבה, שיר, האמת שבאסה כי אם צלע היה פה זה היה מדהים. מי פה הכי טוב בלגנוב דברים? לא שיר.
כשבינדייט ניגש לדוק את העצים, הם מאבן. הם פשוט חצובים בקיר או הוצאו ממנו. יש לי ניסיון בגניבה של דברים, אבל אני לא הולך לנסות לגנוב דברים ש... לא, אני רוצה שתיקח שערה. של מי? אליסטר. למה? אני... ראית אותו, אתה לא צריך חפץ ממנו. לא, אבל אם יש לך חפץ... לא, זה רמת... זה... תקרא את... You saw the target, you don't need an object of him. לא, אבל ככל שיש לך... לא, זה מרקל. זה מרקל ממש. זה כאילו עוד יותר. אני לא הולך להרוג את עצמי בשבילך. לא, לא, אני אומר, אני רק... רק אומר, מקרה ואת הזדמנות. מקרה ואת הזדמנות, לא מדנאי. הנה, אני בא לאליסטר ואומר, אני יכולה שערה שלך? למה? בשביל לעשות סקראי. אז לא. אוקיי. במחשב אני אומר, הלכה ההזדמנות שלך אי פעם מקבל שערה. עכשיו את כל השערות שלו. הוא פותח את הדלת לחדר הזה. מה שאתם רואים פה זה אוסף של שולחנות וכיסאות, וגם פה יש אוסף של צינורות כאלה שיורדים מהתקרה, 13 מהם, ואתם רואים שגם על כל צינור, שכחתי לציין את זה גם קודם, על כל צינור כתוב משהו, ולפני שהוא נכנס לחדר, הוא מסתכל עליכם ואומר, זה למשל מקום שאפשר לפנות לכם קצת אם אתם רוצים לנוח, ואז הוא פשוט צועד פנימה. מידי מגיע לצינור, שמה את הזה הלו! ברגע שהיא ניגשת לצינור ונסה לצרוך לתוך הצינור, כלום לא יוצא. שקט מוחלט, ואז אתם קולטים שבתוך החדר הזה אף אחד לא שומע כלום. No sound. שיר אומרת לאליסטר. אתם שומעים בראש? אתם שומעים בראש? נראה לי שמצאתי מקום מצוין בשביל לשיר את שיר. תגיד, אני לא כזה חובב שאני אכנס לפה. הצינורות האלה הם פשוט נופלים מהתקרה, כאילו? קיירו מצביע לכיוון הצינורות ומסתכל לכיוון ההדמאסטר וכזה. לא, אני שואל אותך, אם הצינורות האלה הם נופלים מהתקרה, איך הם בדיוק? כן, הם יוצאים מהתקרה. והם יוצאים ישר מהתקרה, נגמרים באיזשהו פתח מספיק בשביל להכניס את אחד הקפסולות האלו פנימה, ועם הדלת שאפשר לסגור. מה גודל הקפסולות? יותר על המפה, דרך אגב. מה גודל הקפסולות? סליחה, דלת. בערך בסדר גודל של להחזיק מגילה בלי להתעלל יותר מדי. אני מניח בזה. בערך ככה. אך בראש יהיה קצת לחוץ בפנים, אבל אפשרי אני מניח. אך בר. אפשר? רגע, אחורה שיהיה לחוץ. שיר? מה? יש לך אחברוש מיותר, נכון? לא. אני בטוח שמינדלט עדיין בפנים. כן, מינדלט בפנים. אז כן, אבל יש מוחי. כן. רגע, לא שם. עצרת. שיר מנסה לקרוא לדרך הזה. אוקיי. רגע, רק שאלה, בונד דביל הזה לא ינסה לאכול לי את הראש כמו הרוחות הקטנים, נכון? הוא עלול, אני לא שולל את האפשרות הזאת. אבל הוא יכול לעשות את זה כמו שהמוחות הקטנים עושים? אני לא ראיתי מוחות קטנים עושים, אוכלים ראשים. אברוס, איך קוראים להם? אם את אומרת על מיינדי באוורס. כן. אתה יכול לעשות... הולוגרמה קטנה של הייצור הזה עם מיינר אלוז'ן. שיר עושה את המיינר אלוז'ן של דבר כזה, כאלי. כן, אני מכיר מישהו שמחווה את הדברים האלו. היכולת של הדבר הזה היא די מיוחדת למיטב ידיעתי. אני לא מכיר עוד מישהו ש... עוד דבר שמשכפה לזה. תגיד, יש לי שאלה. אז אני לא צריכה לפחד בשום דבר אחר, איזה יופי. אז יש לי שאלה. יש... מושבה של מיינפלר במבוך? אולי, אני לא זוכר, יכול להיות שאני לא, אני כבר לא כך שם לב לכל המקומות כפי שהייתי בעבר. רגע, שאלנו אותו למה, מה מקור לרעידות אדמה? כן, זה נראה לי איפשהו למטה. אוקיי,
מידייט פונה לשיר ואומרת, רק שתדעי, מנפליירס בתוך אינטלנט דיבאוס בתוך נזיד נהדר. אז בוא נכין את זה פעם הבאה. פורצה. אוקיי. בואו נשאיר תפגשי אותם. anyway. הוא ניגש לדרום, מה שנראה כמו עוד דלת כפולה, ופותח אותה, ומתחיל ללכת פנימה. כשאתם מסתכלים, אתם עוברים פה, אתם רואים שזה באמת נראה, המקום הזה נראה כמו תאי כלא. יש פה שישה חדרים, הוא פשוט ממשיך ללכת, מתעלם מכל דבר שקורה פה. רגע, של מי העצמות האלה? ובחדרים האלה אתם רואים שיש סורגים שסוגרים את הכניסה אליהם, ובכל חדר אין יותר מאשר דלי, והחדר המרכז מצד מזרח מכיל לי שלושה גובלינים. זה עצמות. מידנייט מסתכלת על הגובלינים ועושה להם וממשיכה ללכת. אנחנו מכירים אותם? לא נראה לכם מוכרים, אבל ברגע שרואים אתכם נצמדים לסורגים, תעזרו לנו לצאת. למה? מי כן מרביצה להם עם המקל על הידיים, אם הם מוצאים את הידיים כזה? פנימה! למה הם פה? שיר שואלת למה לעזור לכם? כי קלעו אותנו בניגוד לרצוננו. אבל למה שאנחנו נעזור לכם? כי אם תשחררו אותנו ואנחנו נוכל לחזור הביתה, אני בטוח שאזרוק ייתן לכם תמורה הגונה באמת. לא. אזרוק יצא מהמבוך. מה זאת אומרת אזרוק יצא מהמבוך? אזרוק שולט על קומה 3. היה מוחות קטנים, היא עושה מיינר אלוז'ן של המוחות הקטנים שתקפו את כל המקום והרגו כמעט את כולם. למה את כמעט? אני בטוח שאת כולם. אה נכון. לא, אז הרוק שרד עם שני גובלינים אחרים ואשתו. אופ גובלינים גם. אופ גובלינים, נכון. אתה רואה שמסתכלים אחד על השני. מסתכלים אחד על השני. גלגלו פרסוויישן? גלגלו פרסוויישן? פרסוויישן. מידן מסתכלת עליהם, אף אחד מהם לא נקבה, נכון? אני פשוט אף פעם לא מזהה זכר ונקבה אצל גובלינים. לא נראה שאחד מהם נקבה. אז היא פונה לאליסטור, טוב, לפחות הם לא יתרבו לך פה. כאילו זה איזה פסט או משהו. לא, אין חשש, אז תתעלמו מהם, הם לשימוש של אנשים אחרים. ואתם עוברים, פשוט צועקים, שחררו אותנו, אנחנו נעזור לכם במה שאתם רוצים, אנחנו נסחוב משכם דברים, ואני מניח שהצעקות שלהם נעלמות במסדרון. שצועקת להם לאחורה, אתם צריכים להציע משהו שבאמת שווה את זה פעם הבאה, וממשיכה. פה במרכז החדר, יש פסל שמה שנראה כמו דן דרקון, והוא עומד שם על גבי מעמד, וכתוב למטה על המעמד שלו, כתוב בקומן, תצייתו לחוקים, תקשיבו למורים שלכם, אל תהיו הבחור הזה. אז אני, הבחור הזה עשה. באמת הוא היה יצור חי לפני שנהיה פסל? כן, הוא היה אשף שניסה להתלמד בו ולא ציית לחוקים כל כך. ומה מסגרת הענישה שלו או זה תמידי? עד שהתחשק לי לשחרר אותו. אוקיי. הוא... נסתם מתוך סקרנות. נראה שהוא מסתכל... נראה שהוא מסתכל על הקיר או משהו, לחפש איזשהו שעון ואומר, בינתיים עברו בסביבות המאה שנה ועדיין לא מתחשב לי. גם יש מסתכלת. מי זה מסתכלת, מרימה עצמה? הוא ניסר לך אחד מהרגליים של הכיסאות שאתה יושב, או הוא שם לך נסורת בסנדוויץ'? בואו לא ניכנס לזה, אני גם עדיף לא לתת רעיונות. אתה יודע, זה מזכיר לי את האנשים שהשאדרק היו מביאים לחלק מהיצורים. איך אגב? הם חיים הרבה זמן. קיירו, אם אתה מצליח לגנוב שיער גם מתלמידים פה, זה יהיה מדהים. תדע.
עשו טלפתי. הוא ניגש לדלת הזאת, ואתם רואים, כל מי שמבין קצת בקסם רואה שעל המשקוף של הדלת מסורטטים כמה גליפים מאוד מסוימים, והם קצת זורחים מבהבים וקצת תלוי שמסתכלים, הם קצת משקפים את האור ומקנים אותו חזרה. אז הוא מצביע על דלת. כאן נמצא אזור הזימונים שלנו, ואני חייב להגיד לכם, החלק הזה נקרא אלס פור ירק, כך קוראים לבן אדם. ירק שלנו זימן משהו שהוא לא היה מסוגל לשלוט בו, ואותו שד עוין, אותו שטן, הרג אותו, ולמזלנו מספיק להזהיר אותנו לפני שקרה משהו חמור יותר, והגליפים האלו מונעים יצורים שזומנו לצאת מהחדרים האלו למקרים כמו אלו. רגע, יש לי שאלה חשובה. אם מזמנים אז לתוך החדר הזה ליץ', אפשר להרוג אותו והנשמה שלו תהיה עדיין קבועה בפנים? זהו, השאלה אם אנחנו מזמנים לפה ליץ', אז הוא לא יכול לברוא? זאת שאלה מעניינת. א', ב', האם אתה רוצה את התלמיד שלך חזרה? הוא כבר לא יחזור. מספיק אחראי לדווח. הוא כבר לא יחזור. ובנקודה הזאת הוא פותח את הדלת, ואותו משנה נזהר, הוא פותח את הדלת, הדלת נפתחת לכיוון המסדרון, וכשאתם מסתכלים פנימה אתם רואים שמת יש בן אדם על הרצפה, הוא נראה מת מאוד, הוא לבוש בגלימות והם ספוגות דם, ואתם רואים את השובל דם שמוביל, שכנראה נגרר אחריו כשהוא זחל לשם לכיוון מה שנראה כמו איזשהו טפסטרי שתלויה על הקיר. מה קורה של החדר מלמעלה למטה? כאילו, מה המבדים שלו? שיר שולד את טליסקר. אורך, רוחב, גובה. זה 30. אתה כנראה עושה את זה בתוך האזור השחור, אז אנחנו לא רואים. איזה אזור שחור? שזה 30. אתם אמורים לראות הכל. לא, אנחנו לא. אנחנו לא בתוך החדר עדיין, אנחנו בכניס מול הדלת. כן. אבל פתחתי דלת. כן, אבל להיכנס כדי לראות, כאילו. אתם לא חייבים, אבל אתם רואים את הממדים של החדר, והחדר הוא בגובה של 20 פיט. לפי הגופה, מתי הוא מת? לפני כמה זמן? לא לפני הרבה זמן, כנראה לפני כמה ימים. 5 ימים, 6 ימים, 7 ימים. למה זה משנה? יש לי ארסנל נחשים שונים שפועלים לפי הימים, אז לא נראה שעברו 10 ימים מאז שהוא מת. אוקיי, אז אני כן יכולה להחזיר אותו. רגע. לא בגוף שלו, אבל אני כן יכולה להחזיר את נשמתו. אני חושב שאם הוא לא מסוגל להתמודד עם זימון שטן פשוט, כנראה שמקומו לא פה. אין לי שום רצון או אחריות לגבי הגופה שלו או נשמתו, ואם את מבזבזת את המשאבים שלך כדי להחזיר אותו, אני לא אחראי על זה. אוקיי. מה הגודל של ה... איפה השטן? אז זה אני משאיר לכם, הוא בחדרים פה איפשהו. אוקיי, אז אני... חברים? כן, אני בטוחה שאני יכולה לתפוס את כל החדר בקרינה, אז אם רוצים את החדר, תסגרו את הדלת, נתכונן שאני אמלא אותו, תגידו לי, אני אמלא אותו בקרינה, ונסגור את הדלת. תוך כדי שאת אומרת את זה, מידנייט מנסה לגרור את הגופה חוצה, אבל זה מידנייט וזה גופה וזה מצחיק, אבל שם זה נשאר. שיר בא לעזוב. יש דרך לנעול את הדלת הזאת מבחוץ, כלומר קארו פשוט מנסה להבין האם אחרי שאנחנו ניכנס לתוך חדר הוא ינסה פשוט לסגור את הדלת ואז נשים איזה סוגר או משהו כזה ולנעול אותו משם. גלגל אינסייט. אוקיי, אני רוצה גם אינסייט וגם לראות האם יש משהו באמת שמאפשר לעשות את זה. תראה גם ששיר רואה זו הדלת היחידה, כן? כן, יש פה דלת ויש פה דלת. וואו,
סליחה, יש פה דלת ויש פה דלת. איש, היא פונה לאליסטר, התלמיד שלך היה לו תקציבים, כספים ודברים כאלה? רוב מה שהתלמידים שלנו משקיעים בו זה בחומרי הקסם שהם צריכים, למרות שאנחנו גם מספקים חומרים בסיסיים, ולכן אני מניח שלכן רוב ה... היא שולפת, פותחת איזה ספר שכתוב לו כל מיני שטויות, ואז אומרת שם של שמן שבערך עולה 1,000 מטבעות זהב, ושואלת אם הוא יכל להרשות לעצמו שהוא היה חי את זה. אני לא מאמין שכן, אנחנו מספקים גם אוכל לכל התלמידים ואת כל הצרכים שלהם. אני חושב שלרובם לא מרגישים צורך להחזיק על עצמם הרבה כסף. אני לא יכול להגיד בביטחון לגבי כל אחד מהם ספציפית, אבל לא נראה לי שירק היה בן של אצילים או משהו כזה. יש לך את השמן הזה באופן עקרוני? איפשהו במעבדות? איזה שמן זה? זה שמן בספציפי שעולה 1,000 מטבעות זהב בשביל הלחש, לא... איזה לחש? בשביל רינקרנית? רינקרנית, כן. אני רגע לראות את זה. זה מטריאל קומפוננט שלו. תן לי לראות מה הוא אומר. רר אוילס גרמנטס... אנג'ואנטס. גם מילה שאני מאוד אוהב. אני חושב שהוא לא ממש מכיר את הלחש. היא אומרת, תראה, אני צריכה שמן כזה, שמן כזה, זה וזה, ואני אראה לך לחש שאתה לא מכיר. אני לא חושב שאנחנו מחזיקים את החומרים האלו? לא, אפילו לא חלק מהם? אולי חלק, אפשר לבדוק במעבדת האלכימיה. אוקיי. בוא ננסה לעשות את זה, זה יהיה מעניין. כי אני מעבירה את הנשמה שלו למקום אחר, לגוף אחר. כמו שאמרתי, מה שאתם רוצים לעשות עם נשמתו כבר לא באחריותי. אתה הולך לעשות לו רינקרגניישן? אוי ובוי. לא יקר? אם הוא מסכים... זה 1,000 מטבעות זהב. אנחנו משקיעים 1,000 מטבעות זהב במישהו שאנחנו לא מכירים. א' הוא קוסם של אליסטר, אני די בטוח שהוא ידע כמה וכמה דברים מעניינים שהוא יהיה חייב לנו. ב' it's hilarious. רק רציתי באמת להגיד לקיירו שלא נראה שהוא מנסה לעבוד עליכם, נראה שהוא פשוט נזהר, כי הוא יודע שלפי מה שהוא אומר, לפי מה שהוא משדר, השטן תקוע בתוך החדרים האלו והוא לא יכול לצאת, ולכן הוא מעדיף שאתם תיכנסו ותיפטרו ממנו לפני שהוא עושה את זה בעצמו. אני בודק את הגופה. מה אתה רוצה לדעת? אם יש לו חפצים קסומים, מגילות, ציוד, כסף, סימני פציעה ספציפיים, רעל, חומצה... אבל כן, כשאתם נכנסים, אז הליסטר סוגר את הדלת, הוא לא תורק אותו או משהו, פשוט סוגר, וזהו. מה זה הדבר הזה כאן? יש שטיח קיר, פרוס על כל הקיר. השטיח קיר הזה... נפל מאחורי השטיח הקיר, האם יש משהו? רגע, שנייה לפני זה, תן לו להגיד מה השטיח מצייר. אחד בפנטי משהו. השטיח מתאר קרב מי שמכיר מהבלאד וור. יש פשוט מצד אחד מגיעים המון שדים, מצד שני מגיעים המון סטנים, והם פשוט קוטשים אחד את השני לימין ועל שמאל. מה השטיח מתאר? יש עליו? אתה רואה שאין עליו יותר מדי דברים מיוחדים, אין עליו אפילו ספר לחשים. ונראה שהגלימות שלו נקראו והוחתמו בדם, והוא נדקר מספר פעמים על ידי איזשהו נשק חודר, ונראה שיש לו כמה פציעות שפשוט מאחירות מירוקת ושחור על החזה שלו. אוקיי, אז אין לו סטאף פה בטעות? לא. אם אברוס רוצה, הוא יכול לקחת את הקומפוננט פאוט שלו. אני לוקח הכל. מידנייט מרימה את הראש שלו מהשערות כזה, מסתכלת עליו, כי היא לא רחוקה מזה רגע. האם היית רוצה להיות גובלין? אין תשובה. האם כשהוא רוצה להיות גובלין, באמת? מצורים כוללים.
להיות גובלין או לא להיות גובלין? היא שואלת את הגופה שלו. כן, הגופה שלו זה מין כזה שפשוט שטופת דם. מה אתם אומרים? להפוך אותו לגובלין? אנחנו לא בטוח אם אנחנו רוצים להשקיע בו, אבל אם נראה לך שאנחנו זה ישתרם בסופו של דבר, אז אני איתך. אם בא לך, תעשי את זה. ככה עולם. אני רק אומר שזה נראה שאין לו ספר לחשים, ואם הוא קוסם אז כנראה שהוא לא יכול לעזור לנו, לא בקרב הזה ולא עד שנספק לו. אנחנו לא צריכים שהוא יהיה זה, אנחנו צריכים שהוא יהיה חייב לנו. זה מישהו שיהיה חייב לנו אחר כך. בלי ספר לחשים הוא יכול להטיל אך ורק את הלחשים שהוא הכין לפני, כאילו הוא לא יכול להחליט. לפני כמה ימים, אם הוא הכין משהו, הוא עכשיו שוקל אם הוא בחר את הלחשים הנכונים שלו באיפה שהנשמה שלו הגיעה, לפני שאני אקור אותו חזרה משם, באונס נפשי נשמתי כלשהו של בחורות אירומות. אנחנו לא רוצים לעשות את זה אחרי שאנחנו מחתלים את השד. חברים, אל תשכחו, אף אחד חוץ ממני לא להתקרב לשם, אז אני הולכת ראשונה. אני יודעת שאתה אלרט קיירו, אבל עדיין אני מסמן לה, אל תתקרב קיירו, תתרחק. אני מסמן לה, פשוט לא יכול, לא יודע מה אתם רוצים. קיירו, תתרחק מהגופה. אני רוצה אבל להיות בעמדה שכשפותחים את הדלת אני אראה... הבנתי, אבל אני פשוט לא רוצה שאם זה יתפוצץ או משהו... מי נד מתחבד מאחורי הגופה? אוקיי, שיר משכינה אלדר פלאס ופותחת את הדלת. אני גם. הטריגר זה ברגע שהיא רואה אויב. איזה בונד דביל. אותו דבר. אז שיר פותחת את הדלת ומה שהיא רואה זה חדר מוארך ובקצה שלו קשת מאבן על הקיר. אוקיי, רגע, שנייה. אני שולח הודעה לבון דביל. איזה בון דביל? מסאג'. יש. כנראה אלפים מהם. לא, אבל יש לי מסאג'. זה 100 פיט קדימה. 100 פיט ובון יוסיין פליין. אתה משתמש מסאג'. הוא עושה פעיגול ככה מולו. מסאג', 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 אם הוא פוגע, פוגע, אם לא, לא. כן, אם אני רוצה לראות כאילו... אני עושה כזה ביפ, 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 לראות אם אני מצליח לפגוע. אין לך מושג אם מסאג' פוגע או לא, אתה רק יודע מה קורה כשאתה מקבל תשובה? לא, אבל אם הוא יגיב לי, אז אני יודע. זהו, אתה יודע רק אם אתה מקבל תשובה, ואתה מנסה לכוון, אתה לא רואה פה כלום, אלא אין שום תשובה. שיר פשוט יכנסי... שיר נכנסת ומסתכלת, מה אם יש לך קצ'ת? על ה... על האבן, אבן מפתח של הקשת יש חריטה של ספר פתוח. אקיט. אברוס, תנסה לגעת עם הספר שלך בקשת. ספר? כן. עם הספר לששים מתכוונת. זה קוסמים, ולך יש ספר, אמרת שלקוסמים אחרים גם יש. כן, כן. אברוס כזה מכניס את היד לתיק. אתה לקח את הספר שלך ופשוט מצמיד אותו לאבן שפה. כן. כלום לא קורה. אני מחזיר... אולי תנסה להצמיד אותו יותר שזה. רגע, סליחה, פספסתי. מה הקטע עם הקשת? על הקשת, על האבן מפתח, יש חריטה של ספר פתוח. אוקיי, אז אני אנסה משהו אחר. תוריד את הספר. אדרס פלאס, על הספר. על החריטה. פיירו, זה לא כל דבר באלימות. זה ניתז, ולא קורא לי גם כלומר. מידנייט באה פותחת את הספר הלא לחשים, כי לא באמת צריך לספר, זה למרכיבים של הלחשים שלה, שהיא שומרת, פותחת את הספר ומצמידה אותו. או מנסה, ואז מגלה שיש פער די רציני בינה לקרובה. איפה... היא מופסת אותה בצוואר, כמו שאתה עושה לך תולי ומרימה אותה, היום אתה תה. איפה כולם עומדים כשהיא עושה את זה? שיר לידה, היא מרימה אותה. קיירו איפה שהוא נמצא כרגע. היא גם מלך אחורה. אז מינה את ניגשת לשער ופתחת את הספר, מה שבספר? זה ספר שמרכיב איזה חומרים ספציפיים היא צריכה לאיזה לחש בשביל לא לזכור אותם.
את החומר, את הצורת הטקס מספיצות. זה לא ספר לחשים של כהן, זה יותר עזר לטקסים ודברים כאלה. אוקיי. אז ברגע שהיא פותחת את הספר מול השער, אתם רואים את השער מתחיל להיווצר. היא סוגרת. הספר לא נסגר. זה, לא נסגר. השער חר. הכנה לאלדרפלסט. השאלה אם וינדה נשארת לעמוד שם כשהשער נפתח או ש... היא רוצה לזוז אבל היא תפוסה. תגידי לשיר. נראה לי שזה... שיר יודעת שאם אתם תמשיכו לעמוד שם, השער נפתח will fry you. אז היא כן, אז היא זזה הצידה יחד עם מידנייט. אז תולשת את מינה את הצידה, נצמדת לקיר. תולשת את מינה את הצידה ונצמדת לקיר, הספר נשאר במקום שבו הוא נפתח. לא זז. ואז... והספר כבר לא קיים, פשוט הפר נופל לרצפה. כמה ספרים מיותרים להשתמש, יש מלא ספרים להשתמש בהם. מלא ספרים, יש לי מלא ספרים. מלא. יש לי 20 ספרים מקומה 11. אני חושב שאולי כדאי... קומה 2, משהו כזה. טוב, שניכנס? כן, בוא. רגע, הפורטל הזה... קיירו, אתה ראשון, נכון? ואני רץ קדימה ונכנס. טמבלים. בונדבל איפשהו בקומה הזאת, הוא לא הלך לשום מקום. הוא נמצא בין... אני נכנסתי דרך השער. אתה ניגש לשער, ואתה פשוט בא ללכת דרכו, ובונג, אתה נתקע באיזשהו קיר שאתה רואה בדיוק לך מהבהב, ועוצר אתכם. מידנייט עושה לך. טוב, נו, ניסיתי. אני חוזר לחדר שהיינו בו, אני מסתכל על אדם ואני בודק האם יש משם מעבר סודי, כי אני מניח שכן, כי אם אדם הגיע מהקיר, כנראה שיש כאן עוד חדר כאן. תעביר את עצמך, כי אם לא ירדת, אתה במטטה של שיר. מידה את משתחררת ממך, עושה כזה. היא הניחה אותה על המטטה. היא קופצת, היא חתול, אין לה בעיה. ומסתכלת על השער, ואז מתחילה לעשות פרסטיטיישן גרפיטי על כל השער, ומתסכלת, אז יש צבעים זרחנים על השער כרגע, של בדרואידית, על מה היא חושבת עליהם. אז אנחנו רואים את מידנייט, כנראה מאיזשהו פלט צבעים שהיא לא מחזיקה, פשוט עושה ומשליחה צבעים על הקיר. על השער, וכזה... אני אזכור את החשבון, לא הולכת. קיירו ניגש לקיר הצפוני, ומתחיל, ובא, בטח שפה דלת סודית, הרי נראה שמכאן הוא הגיע, הוא פשוט מניח את היד על הקיר, ועובר דרכו. בחדר הזה, אתה רואה, חדר קצת גם פשוט, יש פה דלת היא פתוחה, ופה יש פסל של... איזושהי במה מורמת ועל הבמה יש פסל שנראה כאילו הוא כבר עבר עליו הרבה. הוא מתאר מה שנראה כמו אלפית אפלה רוכבת על לטאה ענקית, והקצה של הזנב של הלטאה נשבר איפשהו מזמן. ופה מולך, רגע, פה מולך עומד יצור גדול לבן שנראה כאילו עשוי אור ועצמות, יש לו כנפיים בקושי קיימות, ותפרים ענקיים, וזנב ארוך, עם מה שנראה כמו עוקץ רציני עליו. והוא מחזיק, גם פולארם גדול, והוא מסתכל, על קיירו, ושאלה מה אנשים אחרים עושים בזמן הזה. מידנייט אומר... שימו לב, הקיר בלה את קיירו, רואים רק את הזנב בחוץ. שיר נמשך את הזנב של קיירו. שיר גם עוברת. וגם לאב רוסן בעיה פשוט לעבור דרך הקיר הזה. שיר אומרת, מצאנו אותו, קיירו כל הכבוד לו. אז אני רוצה שקיירו יגלגל אינסייט בחיסרון. אבל באמת, קיירו יגלגל את זה רגיל. קיירו מכולם יגלגל את זה רגיל. לא שזה כזה טוב, אני עדיין יש לי מימוס אחד, אבל בואו נעשה.
תקשיב, זה הבדל בין מינוס 1 לבין ממוצע מינוס 4 נקודה, אין לי כוח לחשב את זה מחדש. אין לך, זה היה פרספשן, אבל אותו מקדם. גרגל אינסייט, אמרתי, כשאתם מגרגלים דבר לא נכון, אתם מגרגלים שוב. 16. זה 17, סליחה, זה לא מחסור. אתה רואה שברגע שאתה נכנסת, היה לו מין, קשה לקרוא שדים אופן כללי, לך יש אולי קצת יותר ניסיון מזה מאחרים, לכן אתה יותר מורגל לזה. ואתה רואה שהיה לו מין חיוך כזה נבזי על הפנים, כאילו הוא התכוון לאכול אותך, אבל ברגע שכולם עוברים, הוא חושב על זה רגע נוסף, ומסתכל על כולכם, ואתם שומעים פשוט את המחשבות שלו בראש שלכם. אולי אתם מוכנים לעשות איזושהי עסקה? אני פונה אליו באינפרנל, ואני אומר לו, כבר, כאילו, אני פשוט מחזיק את המתק הזה מקרים, ואני אומר, כבר חתמתי על עסקה אחת. אני חושב ש... אתה לא במקום לעשות איתנו עסקאות. אני... ואם אתה עכשיו איפה שאתה נמצא, אתה נמצא במקום מאוד בעייתי. כי אם אתה תלחם איתה נגדנו, ואיכשהו אתה תנצח ותהרוג אותי, יהיה פיטלורד שמאוד לא ישמח מזה, ואני מתאר את מי שאתה לא רוצה להסתבך איתו. מצד שני, אני מניח שאתה לא רוצה למות. אבל תזכור שאם אתה מת כאן, אתה בסוף הכל חוזר למימד שלך. אז... אני אשמח שלא למות, אלא לצאת מהמקום המחריד והנקי הזה. וזה שעשית עסקה עם אחד מהבוסים שלי, זה לא שולל את האפשרות לעשות גם איתי. אז רגע, רגע. אז אם אנחנו מטילים עליך בנישמנט, אתה תתנגד? יש סיכוי, כי אם אני מזומן לעשות עסקאות ואני לא משלים אותם, זה לא טוב למוניטין. עסקאות לא תעשה, אבל אתה יכול למות ולחזור לעולם איפה שבאת, ואז יש לך איזה תהליך קבלת החלטות שם בתוך הרבה ניירת, או לקבל בנישמנט ולחזור לעולם שלך ואולי פחות ניירת. אני מעדיף לעשות איזושהי עסקה שתהיה טובה לכולנו. מה אתם רוצים תמורת זה שתאפשרו לי לצאת מהחדרים המזורגגים האלו? אני לא חושבת שזה יהיה אפשרי להוציא אותך מטירה של ארק מייג'. וכשמין שמין את זה, הוא מסתכל על אחרים, על כולכם, מה אתם חושבים, מה אתם רואים? מה אתם פה להציע? מה אתם רוצים? אני לא יודע, זה למה אני שואל את מה אתה יכול להציע. אני שטן מהגיהנום, יש לי מגוון אפשרויות ברשותיי. אני לא מכיר השטנים, אז תסביר. שיר, הוא שטן קטן. אני קצת מתנגד להשוואה הזאת, אני שטן גדול. מידנייט? פוקט של שטן קטן. מסתכלת על משהו שהוא לארג' וגורמה אליו, אתה שטן קטן, עם הטון הכי מעצמן שיכול לתת לה. שטן קטן. את רואה שהוא באמת לרגע חושב האם למחוץ אותך שווה את זה, אבל הוא מחכה על התגובות של האחרים. רגע, רגע, אתה יודע לבטל קסמים אם יש קסם פעיל שאני לא אוהבת? אני לא מהמטילי לחשים, העסקאות שלי בדרך כלל נובעות, האם אתם רוצים מישהו ספציפי שימות, האם אתם רוצים... מיקרוגן. האם אתם רוצים שאני אהרוג מישהו, האם אתם רוצים שאני אביא לכם מישהו, האם אתם רוצים שאני אגנוב משהו? אני בעיקר עוסק בנושא הנקמה. אז היא מסתובבת לאלון. איך קראו לליד שלך? אין לך קרקטר נוטס? אם הליד של זה יעשה ממנו סמרטוט, אבל עדיין. אבל מה שאנחנו צריכים זה את המיקום של הפלנטרס פיג'יון אליון איקסלריוס. אתה אומר את זה בכל רם, נכון? מסתכלת, אתה יכול להתמודד עם אחד כזה? אתה יודע איפה פלנטרס תרישך? רגע רן? מה? מינה פועלת בכל, שואלת את ה... את אברוס,
איך קוראים לליד שלו, אבל הוא שנה את השם של הליד שלו, ואז היא פונה לשאלה. אתה יכול להתחרות עם מישהו כזה? חבר'ה שאתם מדברים בין עצמכם. לא. תינו ככה! ליץ' זה ידרוש קצת עשייה, אני אולי אבקש, אולי אצטרך כאילו כמה נשמות מורת הדבר הזה. מיליאן מסגלת, אני אמרתי לכם, ליץ' קטן, שט קטן, סטן קטן, סטן קטן, סטן. נשמות אתה לא תקבל, אבל מה אם נמצאות את הפלאפלאפלאפלאפ שלי, את איך קוראים? פלנקטרת. זה שלו, כן. למה חוטף, חוטף שיר. זה גם משהו שיכול לקחת קצת זמן לעשות, זה גם ידרוש הרבה זמן מזמני. כן, זה מה אכפת לך? אתה בכלל מת מי שעובר הרבה זמן? אני לא מוגבל בצורות האלו, אבל אני אבקש תמורה להשקעה. אתה יוצא לגבולו? אתם מבקשים טיפה יותר מאשר רק עזרה, מה שאני אקבל תמורת עזרה בלצאת. כן, כל השאר אנחנו יכולים לעשות לבד, כאילו... כן, אני אומר לך, יש שתי אופציות. אחד, אתה עושה איתנו עסקה לליץ' במחיר של לצאת מפה. שתיים, אני הופך אותך לארנבת. אוקיי, אז אני מבין שככה זה אמור להיות, הוא פשוט ככה מרים את היד. ואז סביבכם, סביבכם, פוף, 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 פוף. יש לו עוקץ, בוא נפוצץ גם אותו. אוקיי, זה בתגובה אני גם ועוקץ. את עבר עוסמיק, עוסמיק הוא גל אמרתי. סבבה! רגע, גלוי נשלף. אברוס! אברוס, תסתום את החור, תסתום את הקיר. את הקיר, כן, ניחשתי שזה היה זה. סבבה. אני ממשיך מתמול בנישטיבס. מה קרה אתמול? אתמול נגלת 20 טבעי באנישטיב. גם אתמול! עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עשית את ההפך, שיר עשתה את ההפך. אוקיי, אז בואו יהיה לי יותר קל לגרור את מידת למעלה. היי, סוף סוף האלרט של קיירו משתלם. הוא עדיין לא ראשון. כן, עכשיו אני עדיין לא ראשון, זה מדהים. כן, מידת ראשונה. אז הוא עושה ככה? ופשוט שדים מופיעים פוף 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 מסביבכם. אלה שדים קטנים וחלשים. אוקיי, לא, אני לא יכול, כי עוד לא עבר מספיק זמן. בוא נראה אם הוא אוהב את זה. אקשן. רגע, אני עושה משהו שאני חושב שיהיה נחמד. גם זה בגודל פועל נפלא, סבבה? שיר מודיע בראש, תאיתי, אנחנו מבצעים מפעלת כביסה. מידנייט שולפת את המקל שלה מהגב, דופקת על הרצפה, מרימה את המקל ומופיעים עננים כזה בפוף, עננים כמו שעושה ככה מופיעו. אין לזה באמת הגבלת מקום? 60 פיט קיוביק. מה אתה מטיל? כל לייטנינג. זה רדיוס של 60 וזה אמור להיות בגובה. כן. יש מספיק חלל. אוקיי. אני עושה כל לייטנינג עליו. כן, כאקשן? 3D10. זה דרגה 4? דרגה 4, כן. דרגה 4 או 3? פנטלתי. 3. אז רק 3D10. אוקיי. דק סייב ל-15. יופ. למה הוא ממשיך לקרוא לי 14? אני לא מבין. הוא מצליח. אוקיי, אז half damage.
אוקיי. בונוס אקשן. אני משער שאתה תיעלם בחשיכה אפילו שהדבר הזה... לא, הדבר הזה רואה בחשיך, אז אתה לא תשתמש בטח. דביל. לדביל יש דביל סייט בדרך כלל. הוא אמור לדעת את זה. יש לו דביל מחמד. תן לי שנייה אחת. קרוא לאוקט דביל מחמד. He's kind of is. He's your pet fiend. כן, עוד משהו קורה? כן, כן, אני רוצה בונוס אקשן פולימורף, אני פשוט רוצה לבחור איזה. בונוס אקשן פולימורף? בונוס אקשן וויילד שייפ. וויילד שייפ, אוקיי. צו ענק. אני אשתמש באנקילוזאור, אבל זה צו ענק. צו ענק. אוי, לא, רגע, שיט. אל תיכנסי לאזור הזה. אין לנו שום צו ענק. אין לנו שום ג'יינט סנאפינג דאטה. לא, דבר כזה צריך להגיד לי מראש שאני אוכל להכין, זה לא בקומפנדיום. אני אשתמש באנקילוזאור. אוקיי, כמה... תן לי HP לדבר הזה או משהו? HP לדבר הזה הוא... רגע, כל פעם אני מאבד אותו. 10D10 פלוס 20. 75 היפוינטס. 10D10 פלוס 20. אוקיי. 83. והוא... לארג'. לא יוג'. אבל הוא 17 שריון. אתה לא אמור להיות מתחת לשיר? כי היית פה כשהשתגעת? כן, כן, אני פה. זה בונוס אקשן? הוא יכול לבחור גם להיות פה אם הוא רוצה. כן, כן. לא, ביקשתי ממנה לא להגיע לשם גם. תהיה שם. אני פה, אני פה. ואני זז דוחף את כולכם עד שאני מגיע ליצור הזה ונדבק אליו. מדביק אותו לקיר פשוט. אוקיי, אז דבר שאתה נעצר פה, ומה זה ההתקפה הזאת? לא, לא, מובמנט. אוקיי. אתה יודע מה? גלגל אתלטיקס בשביל הצו. שמונה. אתה נכנס בו, הוא תופס את הקצה של הסנאוט של הצו ושם רגליים על הקיר, הוא לא נמחץ לגמרי. קיירו. שאלה בנוגע ל... ולמען האמת, כשהוא בורח אז הוא חוטף עוקץ מהבון דבל. כן, אוקיי, זה מה דבר נדבר. אז קונסייב. בעצם לא השתמשתי בבון דבילס, אני לא זוכר מה הם עושים. אז you're poisoned. אוקיי. זה טרטל. פויזנד. פויזנד טרטל. פויזן מיוטנט. זה 38 דמג'. כן, זה די כבד. כן. קיירו. שאלה, אם אני עושה רדי אקשן לספל, אם תוקפים אותי בזמן הזה, אני צריך לגדל קונצנטריישן? זה ריכוז לכל דבר. כן. הבנתי. אוקיי, אז אני פשוט מטיל... הולד בון מונסטר. יש לך לכמה יצורים או רק אחד? למונסטר זה רק לאחד. וורלוק אף פעם לא יכול להטיל את זה גם מסלט גבוה יותר מ5. אוקיי, זה... אני אזרוק את זה מכאן כדי שיהיה גם את ה-DC. לא, בשביל זה אני מבקש לכתוב על DC על ה-Display Name כדי שדברים כאלה תוכלו להציג כספל קרב יותר נוח. אוקיי, אז Wisdom Save נגד 18. הוא נכשל. He's held. ואני עושה לו פשוט כזה עם האצבע. עוד משהו? מובמנט, אני פשוט
נגזר ומקבל את הקסטונטים להיפדש. כן. הכי בטוח זה לעשות מאונט לצב. מאונט הטרטל. גם אז יחטוף את כבר מזדמנת מזה. כן, כן. זה פשוט... אני יכול לסבור את הדלת הזאת? אתה עדיין תחטוף את כבר מזדמנת. אז לא, אני לא עושה את זה, אני פשוט צריך לסיים את זה. כן, אם שדון פה ושדון פה, אתה לנש לזוז, אתה חוטף. אברוס. לא, לא, תגרום להם לתקוף אותך. תקרוב אליי, תגרום לו לתקוף אותך. יש לך ריצ'ואל? יש לי אחד ליד הקיר, ואני עם סנטינל. השני יתקוף. רגע, אבל יש לי שניים, כן. תזוז למעלה. כן, תלך למעלה, אם אתה אחד למעלה, אז זה למטה יתקוף אותך. תגיע לפה, סגור את הדלת, זה תוקף אותך, אז אני תוקף אותו. סבבה, יאללה, אני לא יודע כאן וסוגר את הדלת. אז אתה עושה את זה. בעצם אני, לא, לא, זה לא שווה, אבל יואל, אם מוצאים אותי מכאן, הדבל יוצא, זה לא שווה. טוב. לא שווה. אוקיי. אברוס. אני מטיל את זה, מה שדיברנו. פיגול! איפה אתה עושה את זה? הוא מטיל אבקת כביסה. אבקת כביסה? אני מתחיל לרקוד, גם חשוב לציין. אימפורטנט. ניקוד הכביסה. זה... AC, כן. זה... רגע, אני שנייה מתקן את זה. ואני אסתכל לפה. אנחנו מטילים את זה כקו, נכון? אנחנו פשוט חוסמים אותו. זה בעיקרון אמור להמשיך להקיף את כל החדר בפנים עד שזה נגמר הקיר, שזה יעשה משהו כזה. כמה זה יוצא? 10 by 10 foot panels, אתה יכול לשים אחד, לשים אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, לא רגע. לא, לא, הוא לא יכול, זה חייב להמשיך על הקיר לפי הלחש, הוא לא יכול לסגור את זה בבחירה. Up to 10, אז לסגור את זה אתה צריך ארבעה. פשוט לסגור אותך את כל האזור הזה. אפשר להציע שתתחיל את זה ותעשה את זה ככה? ואז אתה תופס עוד אימפ בדרך? אפשר. אז אתה עושה... שני כיוונים כי אני צריך לחסום אותו, כי אני צריך לדאוג שהוא פשוט לא עובר את הדרך. אז זה בעיקרון ככה אתה עושה? אתה צריך שמונה, הקוב שאתה תקרא הוא 20. אז פשוט תעשה כאן... אתה יכול? לא תעשה שניים נוספים ככה. אתה יכול, זה שמונה לסגור את כל האזור הזה. ועוד אחד, שתיים, ועוד שניים נוספים כאן כדי לסגור... כן, ושתיים בשביל לסגור את הזה, שלא יכול לעבור מלמעלה גם. אוקיי, אז תצייר לי איך אתה עושה את זה. ככה... רגע, אתה שם את זה, אתה שם את זה בקיר הזה או בקיר הזה? אני יכול לבחור לאיפה לדחוף אותו. כן. כן, אבל זה לאיזה צד, אתה תהיה חייב לדחוף אותו כן. לכאן, כאילו, אתה שם עליו ושם. שמאלה, כן, אני חייב לדחוף אותו שמאלה, כי זה הצד היחיד שיכול להיות. אז הוא יכול לדחף שמאלה. אתה רוצה לדחוף אותו לכאן? לא, לא, תשאיר אותו שם, תשאיר אותו שם. אוקיי. כן, גם ככה הבונדבי לא מספיק גדול כדי לברוח. אז אתה שם את הקיר פה. כן. אוקיי. יפה, ואז אני... יואל, יש לך ריץ', נכון? בודק. אני צריך פעמיים את הדף הזה שנייה דופליקט. כן. טרטל, טרטל, טרטל. Where is the turtle? טרטל. היט 5 פיט, ריץ', לא, אין לו ריץ' לדבר הזה. בסדר, אבל אם תעשה 1-2 תחטוף רק אתה כאופורטוניטי מזה והוא יקבל מתקפה. אם תתחף שנייה למקום של קיירו. אם אני נדחף למקום של קיירו, ואז חוזר, כן, למה לא? אז אני נדחף למקום של קיירו וחוזר. אוקיי, כלום לא קורה. פחדנים! עוקץ יותר אמיץ מכם! בהרבה! הוא חטף! כן, אני... אני אבוא לפה ואני אסגור את הדלת.
אוקיי, דלת. אתה פשוט סוגר אותה, או אתה נשאר להחזיק אותה סגורה? אני רוצה שהצו יחסום אותה, אז כרגע... הוא יגיע לשם, ייקח לו קצת זמן. אני אחזיק את זה בינתיים. אוקיי. גלגל אתלטיקס. אתלטיקס אני טוב. אני מדמיין אותו רוקט הריקוד הרוסי הזה עם הרגליים קדימה רק על הדלת פועט אותה כך שמישהו פותח ונסגר לביתה. בוא נראה, אתלטיקס של שטן. אוקיי, אתה מרגיש את הבום הצד השני של הדלת, משהו נכנס בה, אבל אתה מצליח להחזיק אותה סגורה. יאה! תעשה את זה שוב. אפס, סבבה, נו. שנינו עם אפס, זה שווה. יאה! הדלת נפתחת שוב. אתה מואף קדימה, אני חושב שזה בתור האקשן שלהם. השטן הזה פה מנסה לנשוך, ולמה זה ממויין לכל הרוחות? תפסיקו למיין את הטוקן אקשנס. מי אמר לך למיין טוקן אקשנס? זה בטוח שלא הרגע. אוקיי, איך אמרנו שהדברים האלה עובדים? כן, הוא מנסה לנשוך את קיירו ולהרביס לו עם המזלג הגדול שמחזיק. והוא מחטיא. שדרך אגב, כי זה משעשע החברה האלה. מה, אתה מראה לו תמונה? כן, אני מנסה למצוא תמונה של זה. אין לי הנדות לדבר הזה? דרך אגב, אם יש תמונה ב-D&D Beyond, עם ה-Beyond 20, אתה יכול לשלוח גם את התמונה. נכון, נכון. זה לא יהיה אפילו יותר קל. כן, זה חצה מהיר. הנה. מחזיק מזלג גדול. ואז הוא בייט. מחטיא. אמרנו AC, לא כתוב. 17. פורק מחטיא. You are the pussy in פוסידון. ואז השדון הזה פה אף לכאן, לכאן ו לפה. כן, עובר לך פה על התקרה. הוא עבר דרך ה... השליה היא פה? הוא עבר דרך הקיר השלייתי שלא חיסיתם. רגע, שנייה, כן. כאילו... אבל הקיר ממשיך. הקיר ימשיך אם אין לו, קיר. הקיר? אז הוא צריך לעקוף את כל הקיר. לא, את המשיך הוא המשיך את הקיר עד לגובה התקרה. כן. אז זה היה כל התנועה שלו, כי זה באמת ה-move action. אבל פה... יש בטומטם, טוב, לא חשוב. פה יש בחורצ'יק שיורש שני ספיינס על קיירו. למה לא? 21? למה אתה לא מגלגל נזק? אתה סרטן, אתה נראה כמו בוגד. אוקיי, 21 פוגר, 5 פירסינג ו-1 פייר. אוקיי. זהו, אתה מתעלם מפייר בטח. רגע, האם רזיסטית לפייר 1 נחשב 0 או 1? כן, 1 נחשב 0. מעולה, אז רק 5, ואני אגלגל קונסייב, ולחש. זה נכון. דמת. תן לך וורקסטר. לא, אין לי וורקסטר, יש לי על לארץ. ועוד אחד כזה. Just for good measure. הוא מחטיא. ואז אתם רואים את הבון דבל מתנער, ניגש לקיר פה. נהיה עושה מכאן, מכאן לכאן, לכאן, לכאן.
It's squeezing, but he can do it. זהו, בדיוק בגלל זה אמרתי, זה חסר פואנטה. לא ידעתי שהקיר הזה שם זה האשליה. אתם עברתם את האשליה. לא, זה נכון, זה לגמרי אשמתי, אני לא תכננתי את זה. אז הוא ניגש, הוא ניגש לקיר הכוח הכמעט בלתי נראה, פשוט שורט אותו עם התפרים שלו תוך כדי שהוא הולך מאחורי הקיר שוב, וכמובן אתם רואים את החריטות של אבק קסום או משהו כזה מהקיר, ואחרי זה פשוט לא נשאר שום דבר והוא נעלם מאחורי האשליה. שיר אומרת, אדרוס, עזוב את הקיר. פה מגיע עוד ואני אגריל בין ארבעה, אני מניח? כן, בין ארבעתכם. לפי הסדר למטה. שתיים זה אדרוס. אז שני טייל ספיינס על אדרוס. היצור הזה גם בא ונעלם אחרי הקיר. פה עוד שניים על שיר, לא עשה כלום. משהו קרה? זה יעוף על הצו. 15 פוגע? לא, 17. אז צ'ינג צ'ינג פשוט ניתז מהשריון של הצו. אבל זה שלידך פה מנסה לתקוע אותך עם המזלג שלו ולנשוך אותך. רגע, זה פה תקע? לא, הוא רק הגיע. כן, בתורו הוא רק הגיע. אוקיי. ואז גם השדון הזה אף לו אל מאחורי האשליה. שיר. מיטלית, תעזרי לי לתפוס את הקיר של האשליה, את החלק של האשליה פה, ואז היא עפה לפה ומנסה, אתה מאבד ריכוז כמו שהיא ביקשה, או... כאילו שהגיע תורך כדי שלא ינצלו את זה. והיא דוחפת את הראש מהצד השני של האשליה, רגע. מיטלית, תסתדרי לבד עם הכניסה הזאת? עם החלק הזה של האשליה לחסום? אני לא צריכה לחסום את הדלת השנייה. תנסה, שמע, אם הוא פוגע מעל 17, הוא פוגע בי, מה, אין פה זה. אז שיר אפה דרכם, פשוט. לא. תעביר אותי שיר לצד השני. אוקיי. זה כבר 10. אתה מדבר על כל האימפים הקטנים, אוקיי. היא רוצה לתקוע את הבון דביל בתוך החדר הזה, היא תעשה... אתם יודעים מספיק לדעת שזה לא אימפ, אתם ראיתם אימפ, זה לא דומה לאימפ. כן, כן, היא... תניח את זה ככה, אבל לפני שהיא תסתיל את הלחש, גם אם דשי לא יוצאת מהצד השני. למה אתה צריך להישאר שם? לא, יש לנו גם דלת למטה שהם יכולים לברוח דרכה ולפתוח, להתחבות. אז... אני הייתי דואג לזה פחות עכשיו, אלא נטפל בה למעלה, אחר כך נהנה. כן, אתה יודע, טוב, היא תעשה דבר כזה. היא תעוף עד לכאן. ההצלחה עם ה-Attack of Opportunities. כן, let's fork you. לא יש ריץ', אבל אוקיי. לא נראה שיש לו ריץ'. למען אמת? לא, למען אמת? יש לו ריץ'. אז... it will also try to sting you. Use it, Midnight, use it, use it, shield. אוקיי. קדימה יואל, יש לך סנטינל, לא סתם עושה דברים. מדן כרגע לא רואה את השטן. היא צריכה לראות בשביל סנטינל? כן, לא.
לא, היא לא צריכה לפי איך שכתוב. אבל כדי לפגוע, כן. When you hit a creature, no. Creature provoked on this, no. When a creature within 5 feet of you makes an attack against a target other than you and the target doesn't have this feat, you can use your reaction to make a melee attack. I will bite him. אוקיי, זה בחיסרון. רגע, אבל גם בונד דביל רואה אותו כנראה, טוב. לא, הוא לא. רגע, אבל אם בונד דביל לא רואה אותו גם, אז זה בהתקופה רגילה, כי זה יתרון בחיסרון. אוקיי, כן, אני אקבל את זה. זה מין מרגישה שהיא תופסת גוש של, של עצם ו, ולא מצליחה לחדור אותו. טוב, לצו אין שיניים ממש טובות. כמו שאתה רואה, מטילדה מגיעה. שנייה, גלגל אינישטיב. ומה איסי? ה-AC שלה, אני מוסיף 14, אוקיי, והחיים שלה אמור להיות 41, כי יש לה גם טמפוררי. אוקיי. ושיר תטיל על היצור הזה מיינד טראסט בתור אקשן. אוקיי. הוא יגלגל אינטליג'נס סייב בחיסרון, ואני אשלח גם בטקסט. אינטליג'נס סייב בחיסרון. 16. אה, בדיוק. אז הוא חטף 5, אז הוא חטף 4 פסייקיק. 4 פסייקיק, אוקיי. כל, יש לך חלק אינטליג'נס. יש קצת חוכמה בדבר הזה, זה לא סתם שהוא שטן. יש לו גם ויזדום. הוא לא סתם שטן. הוא שטן מן המגן. כן. כאן זה הכל התנועה של איתה. אוקיי, מידנייט. לייטנינג בולט. על מי? יה. גלגל את הלייטנינג בולט. דק סייב, אני זוכר, נכון? דק סייב מול 14, הוא מצליח, זה חצי. אני מגלגל? לא, רק הוא. אז... שטרות כזה, נאט! זה מה? לא, סליחה, זה מספיק, וטרות כזה, נאט! ואז הוא מתפוצץ. אוקיי. שוב, walk and shove the entire group away לכאן. היא פשוט דוחפת גם את קיירו וגם את אברוס משם. לא, את המקום שלי נמצא. בקשר המוחי אני אומר לה, תתפסי 5 פיט יותר רחוק מהאימפי, מה שהם לא יהיו. אוקיי. זהו? כן, זהו, זה צער, כאילו. קיירו. טוב. דמת. טוב, זה קצת שינה לי את מה שרציתי לעשות. אתה יכול תמיד לטפס על הצו. כן, לא, אני לא עושה, לא, אז מה שאני עושה... אחד המקומות הכי בטוחים. אני אלך עד לכאן, אוקיי, יודעים משהו. אני אלך עד לכאן, והאם אני יכול לראות עליהם כאן, או שזה כאילו הצו נותן להם קאבר? כן, הצו זה גדול, הוא נותן להם פרש של קאבר. אוקיי, ואם אני עושה לכאן? קיירו, עזוב אותם, תתעסק בבונד דביל. עזוב אותם, תתעסק בבונד דביל. בכל מקרה אני לא חושב שאני אצליח להגיע עד אליו. רק זה זה 30? יכול לעבור דרך... דרך ה... רגע, שפכתי שזה הגודל פה הוא חצי. שזה חצי, זה... כן, הגודל הוא חצי. אוקיי, אז בסדר. אז אני זז עד לכאן, כי זו התנועה שאני יכול כרגע, ואני פשוט אראה אלדריץ' בלסט על האימפ הזה. אוקיי. רייט. Let's do it. By the way, not nymph. מה שזה לא יהיה. אז כן, צ'ום צ'ום, כזה קרח, הוא מתפוצץ משאיר סימן על הקיר. בראשון או בשני? בשני. אוקיי, טוב, זה התור שלי. אברוס. הוא מחליט שהוא רוצה להיות מגניב. פצע לצו.
מטפס על הצו, מגיע לפה, מסתכל עליהם, אומר, היה איזה משהו שעוקץ לא אהב, נו, מה זה היה? מה זה היה? מה זה היה? נו! זה! חרוט קור! קול אוף קולד! אוקיי! קולד אוף קול! אוקיי, אני צריך 16 קונסטיטושנס, סליחה, 6 קונסטיטושנס סייבס. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אמרנו 31 דמג' וה-DC הוא 16. אז הוא נכשל וחוטף את הכל. הוא מצליח וחוטף חצי, הוא נכשל וחוטף את הכל, והוא נכשל וחוטף את הכל. אתה רואה שזה עובר עליהם, וכולם כאלה קצת... אוקיי. Not as effective as you think. Apparently, we learned something new today. אני חשבתי שהם דומים לאוקט. טוב, נו. לא כל הדבלס הם אותו דבר, יגיזם. כולם עם הקרניים והזה נראים אותו דבר. בא לפה בייט ופורק את אברוס? I will sentinel you. אוקיי. חוצה אותו לשניים. הוא בא לפה ויעשה אותו דבר. את היד של הצו זז לאט כזה, ואז מגיע לעשות. פויזן זה בחיסרון גם, לא? נכון. נכון. כן, הייתי צריך לגלגל כבר, אני חושב, פעמיים. ובכל מקרה גלגול, ואם לא, אז גלגול בחיסרון. אחד, ופעם שנייה. שתיים עשרה. לא, ה-DC הוא 16. אז התקפה צריכה בחיסרון. אז בית נוסף, סתם יש לי לבדוק. 10. אז זה מחתי. אני אשים אותו רגע פה. שוב. אז הוא יישאר פה, זה יזוז לכאן. ונעשה גם בית ופורק על אברוס. אוקיי. יש לנו ליש? אם הוא עליך הוא נחשב בכל נקודה. יש מידנייט עדיין נמצאת בצד השני של האשליה, נכון? לא. מידנייט בצד השני של האשליה משיר. מה מטיל דוסם? כן, אני מתכוון. האם יש מישהו 5 פיט מהיצור הזה? לא. רון דווין? אף אחד לא נמצא 5 פיט ממנו? You don't know. לא, זה בשביל הפארקטאפ. סבבה, אז אם אין זה לא אדבן, לא משנה. כן. כן, אז זה נושך קצת את הצד שלו, והוא כזה... אני שוחק עם העצמות, צריך לשוח אותו. עוד שד פה נושך את אברוס. זה שפה אף לכאן ועושה אותו דבר. הם מתעלמים מהצאו לחלוטין. כן, הם מתעלמים מהגוש שריון העצום. הם מתרכזים באלף. כאילו, מי שיקר להם שיותר קל... וגם אותו הם לא מצליחים. בזיון של... כן, הוא אמור שתקל לגמרי. אתה אמור להיות טנק. לא, לא. אני כל כך יכול להתעבור עוסקים. נופ! השטן הולך רגע אחורה, מסתכל לכיוון שיר, מצביע עליה עם הפולארם שלו ופשוט אומר לה, אוקיי, את מתה קודם, ומנסה לתפוס אותה עם הפולארם שלו. שיר פשוט מעיפה לו אותה הצידה בחילניות עם המגן שלה, אוקיי. אני זרוק, אני סוף אינספיריישן שעשו את התקפה הבאה ביתרון. הייתי צריך לשרוף על הפויזן, אוקיי. אתה חייב לשרוף את הפויזן.
24. יש לי 5 inspirations, אני צריך לסרוף אותו. אוקיי, תרד, הוא כזה תוקף, הוא פייר מגן, רגע, טינג, שיל. אוקיי, ואז הוא מנסה עם העוקץ. כן, בהצלחה להחדור את השיל. 23. 25 AC, הוא לא פגע. אז לא. את רואה שמאוד מוצבן מזה. אתה מאוד חלש ועלוב, נכון? אז שדון אף לפה ומנסה בית ופורק. טינג טינג. אברוס כזה, oh no you didn't. עוד שדון אף לכאן ומנסה לאכול את אברוס. וואו. ועוד שדון אף לפה ומנסה לאכול את קיירו. גם בחוץ שכזה כאן אפל שיר, אתם רואים את הפינגים על המפה? או רק אני? ראיתי אותם. כן, אוקיי, זה עובד. בית ופורק. 19 לכל הרוחות, 19! יהיה 25, מה אתה רוצה? ברגע שהיא מפעילה שיר, כאילו, הם אמורים לעשות כאלה, זה לא משנה יותר, ולחכות? רגע, רגע, 26, התבלבלתי, זה פלוס 5 שיר, לא? אבל עושים איזה... אנשים מגיע ל-29, כאילו... זה ה... הם צריכים לעשות גדי אקשן לחכות של שיל איפול. אתם מטורפים. שיר. אוקיי. מאוד ספציפית. תקשיבו, אני רוצה לספר לכם משהו. אתם אי פעם שמעתם על ה... קרינה הנפלאה של המלאכים, אתה מוזמן לעשות את האטאק אופורטוניטי. כן, שניהם נסו לנשוך אותם. אז כדאי שתאירו אותה. סיקן אינגרדיאנס. שלח לי סיקן אינגרדיאנס שוב. סיקן אינגרדיאנס, סיקן אינגרדיאנס, סיקן אינגרדיאנס. סיקן אינגרדיאנס. בלה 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 בלה, לייט ספרד אראונד קורנרס. רדיאנט דאמג', אוקיי. זה רדיואקטיבי דאמג'. אני ממליץ לך קליק ימני to bottom לעיגול כדי שתוכל לעשות את הטוקנים מעליו. כן, זה מה שאני עושה, מי אתה מניח אותו. לא ראית שמטיל את הקפצה למעלה? לא, לא שמתי לב. מה קרה לאלון? הוא נעלם. הוא הטיל על עצמו invisibility ונעלם. טוב, מידנייט. Midnight, save for Dex. הוא מצליח. 11. אז זה מחשמל אותו מאוד, אבל זה לא הורג אותו. נן בונוס אקשן, כי הוא לא באמת מוגדר כבונוס אקשן. לא, רגע. קון. מה? קון. בסוף, קון. בסוף קון? אוקיי. אז, I don't fuck the care about קון. I would... כהטוויל הופך למידנייט, חזרה. וכבונוס אקשן הוא הופך לאנקילוזאור. אז אתה יכול לזה להגעת את זה. אוקיי. אז הוא דוחף את כולם בצדדים. שנייה. איך המצב שם בצד השני של האשליה? אתם חוסמים את הדרך? לאן אתה גדל? צפונה ולכיוון הקיר. אני דוחף אותם. לאיזה כיוון? למזרח ומערב? כאן. אוקיי, אז הוא זז לכאן והוא זז לכאן והוא זז לכאן והוא זז לכאן. כן, אז מה שקורה זה שאברוס ככה רוכב על הצו האדיר הזה, לא בטוח איך הוא בכלל מחזיק מה... כנראה שהוא עושה את הריקוד שלו על השריון, ואז ווופ, והוא נופל איזה 8 פיט לרצפה, וכשמידנייט מתחתיו, נמיח על הרצפה, ואז, hang on, קשונף, ו... מידנייט הופכת לחתול, ואז מסתכלת על... אברוס רוקד ונכנסת לו בין הרגליים ועושה כן, פה דרך. כן.
יש לו דבר אבורוס כזה, אבל אבורוס מרקד לו בחנית, אז הוא כאילו כזה קופץ עם היד כזה, מרים, וכאילו תוך כדי כזה אף כזה... וממשיך לרקוד! קוירו! חלק מהלימוד... לא למדת את זה שהיית אצלנו, זה שלנו! אוקיי, אני... רגע, שיר אמרה לא לעבור? לא לעבור את האשליה. לא, תשמיד את האימפים, תשמיד את האימפים. אתה השמדת אימפים. טוב, אני פשוט רואה שיש מולי איזה סוג של אימפ מעצבן או אימפ וואנאבי, אז אני הולך צעד אחד אחורה, יכולת לקחת את הקופו בוטונטי, למרות שאני לא ממליץ לו כי הוא גרוע. והוא כאלה יחתי. הוא עשה את הטאק? כן. הוא לא יחתי. לא בהכרח. אוקיי, הוא נשך ופגע, ואז הוא חתך זנב. אוקיי, האם לאיזה כיוון הזנב אף? לכאן, לכאן, לכאן? הזנב אף משהו כזה, ככה. אוקיי, אז אוקיי, זה מפתור לקיר, אז זה מין שומפ, והוא נמרח על הקיר קטן איפה שהשאירו כבר קטן קודם. אוקיי, אני אשרג ואני מכוון את רידג' בלסטרד על זה. יש לך סטרייק סייב, אלו, זה לא נכון. גרגל דריפה, שניהם עליו? כן, כי למה? לא, בעצם יודע משהו, אחד עליו ואחד על השני. אוקיי. Alright, אז הראשון זה עליו, והשני זה יהיה על השני. אז... מאוד, אני עושה נמוך, אני אוהב את זה. ואני גם מקווה שאתם פרקדים פה, אז כהרגתי. ברגע שהזנב פוגע בזה שפגע בך, מידנייט נועמת עליהם. שוב, אני מדמיין אותה, מתי שאני מחכה שהיא תעשה כזה כמו פרפורים של חתול כזה, זה... אני מפוצץ אותם כמו בלונים. אברוס בא כזה, טוב, כשאתה רוכב על דינוזאור תשלוף חרב קסומה. גם נפלא. When you ride a huge dinosaur carry a black sword. exactly. שולף, אתה רואה את אברוס כזה שולף חרב שחורה ודוקר את הבחור הזה. אוקיי. חוצה אותו לשניים, שני חצאים מתנדפים באוויר. נהדר, ועכשיו הבחור השני. אותו אפקט. זהו? זהו, עד המוות! או שלהם, לא שלנו חבר'ה. מטילדה, כן תגלגל את הקונסייב. כן, אבל זה לא ביתרון, והיא גם ככה תשרוד. היא לא עברה, אבל זה בסדר, היא תחטוף את ה-4D10. זה 4D10? בחיית צריכה רק תגלגל גבוה יותר. כן, אני ניסה לתפוס את הזנב ופשוט אוסף עצמות ולא עושה לשם נזק. ברמה אחת של אקזוסטיה. אוקיי. בחורצ'יק פה ינסה לנשוך את הדינוזאור. אוקיי. נו. 14 גם לא. השני עשה אותו הדבר. 22? 22 כן. אוקיי, אז 11 סלאשינג ועוד 6 פירסינג. אוקיי. זה מה שהם עושים. והשטן כזה מסתכל אחורה על הזאב הקטן, מנער את הזנב, מעיף את ה... מפתע צידה, בוא נעשה לו קון סייב. בחיסרון. כן, בוא נזרוק את זה מספרי שם. ולקזז. עצרים אחד. אז הוא מסתכל, הוא מסתכל על שיר. אוקיי, you die last. והוא עובר דרך הקיר חזרה.
אני חושב מדמה אותו על הקיר והוא רואה כזה מישהו רוכב על דינוזאור עם חרב כזה. Where the fuck is the turtle? הוא מנסה שתי פעמיים עם המקל שלו על אברוס. God damn it, צריך לעשות כזה עוד אינספיריישן. ועוקץ על מידנייט. קונסייב? קונסייב. קיירו, תחוף אותו. אני אשרוף אינספיריישן הזה כי יש לי חמישה. יופי, מצוין. אני לא רושה את זה מתחיל, הבנתו. Well, at least you tried. צריך להיות... עוד איזה, כאן, אוקיי. זה התור שלו. אבל החברה האלה גם יעשו קונסייב. זה השורה שכתוב זו GM הקונסנטריישן שלי, לא ה... מה? וניסיתי לגמור לך את הקונסייב. אז הוא יעוף לכאן, אני לא חושב ששם אותו לגמרי מחוץ לתחום, אבל הוא ינסה לנשוך אותו. הפריט פגע ועשה 6. אוקיי. ונגלגל קונסייב. אחרו שני גם קונסייב. 16. לא, 16 שלי. 16 ושלי. סליחה. הוא על 9. אז לא, הוא חוטף את ה... דברנטוויץ. פעם בגלגול רציני. כן, בגלגל את ה-28. אוקיי, 28 רדיאנט. Are you freaking kidding me? מה זה שאני אגלגל 28 על החברים שלי? תדעת מה? הוא לא מקבל אקזורשן, כי פשוט האור פה, אתה רואה את זה כזה ופשוט חלף. הוא מתנדף. אמרתי שסוכן את הסכנים. שיר. שיר, אתם מחזירים אותו פנימה? יאפ. אוקיי. טלינק. פה אתה אלדריץ' בלאסט. לא, סליחה. הוא תקוע פה. נגיד שמשהו עשה זה ספיינס, אבל הוא מגיע, הוא בא לכיוונך ופשוט נעצר בדלת. הוא לא מצליח לעבור. הוא לא עובר. עזוב את האלדריץ' בלאסט האלה. קיירו, תנסה לעזור. אם אני לא מצליח, אתה צריך להחזיר אותו פנימה. אולי תמתין שאני... אז מה שיר עושה? כן? עשה דמיין שנדור לשם? אני חושב שכן. כולם רואים מה הוא מצביע? כן. אוקיי. אז... בוא שנייה, תן לי שנייה לחשוב על זה. אני לא רואה על מה הוא מצביע, אני חושב לכאן. שם זה היה. אוקיי, הצבעת כרגע על 3 נקודות שונות, אתה רוצה את הראשונה, את השנייה או את השלישית? נראה לי, אני אקח את זה. אני דווקא חושב ש... זה סופי. אתה יודע, זה סופי. זה סופי. דווקא חשבתי שהראשונה יותר מגניב. אתם שומעים מין כזה... אני חושב שזה מגניב, אני אקבל את זה. אוקיי, אז נשמעים מין בומף מרוחק ואז פוף, ושיר פשוט נופלת מהאוויר ונתלת על הזנב של מידנייט. אז זה היה הבונוס אקשן שלה. לא יפה שאתה בורח ככה מאיפה שאתה אמור להיות, והיא נצמדת אליו כזה אפה באוויר וטינג טינג אלדריץ' בלאסט. אוקיי. זה שיש בגלגולים של מקודם, או שאני אגיד מחדש? לא, אני חושב בזה. לבחירתך, מה שאתה רוצה. אוקיי.
אתה יודע מה? אני אגלגל מחדש ו... אם אני מפספס את הראשון על השני אני אשתמש באינספיריישן. אוקיי. אז זה, אחד, אז זה לא פספסתי אותו. פוף, אף אחורה. וזה השני, שזה אותה תלת. אז כן. לא פספסתי. ואז זה פשוט אף לכאן. מידנייט, ביקשתי איך לחסוב את הדרך. מידנייט. יש סיכוי לעשות שם דרך הדלת לשניהם ולמעוך את שניהם פשוט במין ספלחת כזה? מה זאת אומרת? התקיפות הן על one creature, השאלה אם באמת הם small. לא, הם מדיום, הם מדיום. הם מדיום? Well, fuck. אני כבר בתור הבא זה, אז כאילו כמה שאתה יכול תחסום, נראה לי שזה העדיפות. אוקיי, מה שאני אעשה זה אני זז לפה, כאן ככה. אז אם הוא נכנס אני ארביץ לו עם הריץ'. אני עושה רדי אקשן, אם הוא צץ לי מחדש להרביץ לו עם הזנב. אוקיי, קייר. אני יודע מה שאמרה, אני רק עושה משהו זריז, אני מסתכל דרך האשליה. אוקיי, אני רואה אותו, נכון? לא כשאתה מחזיר את הראש חזרה. לא, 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 אחרי שאם אני מסתכל אז אני רוצה להטיל עליו משהו ולחזור. אוקיי, אז אתה הולך לשם ומטיל עליו משהו וחוזר. אבל אז... זהו, אבל אז נכנס לאפקט. אוקיי. נכנס לאפקט, מטיל עליו. אז קונסייב. אז קודם קונסייב. אוקיי, אז אני קודם כל, רגע, אני רוצה לוודא אז משהו. לא, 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 הכל בסדר. שום מסכן לא יהיה כאן. אני רוצה לוודא. אוקיי, סבבה. אז בואו אני אבזבז אינספיריישן אחד מתוך את זה. השניים שיש לי על זה. יופי, תשתמשו בהם. בדיוק. סבבה? מעולה. מקום טוב להשתמש. יפ, בהחלט. אז אני רואה אותו ואני מציל עליו Horn the Monster again. אוקיי, אז אני... אז אני גם אסוף על זה אינספיריישן. באמת. מה, אני משתמש בזה על הדברים החשובים. סייב. Wisdom. מצליח. דמת. טוב. רק אני אבקד ממך. כן. מתאים בעצמה, תן לי ויז'ן על הנקודה שלה, שאני אוכל לסמן את הטוקן שלה. ככה. נגר כפה? שכחתי קום. אתה עליו עובר דרכו והוא צורך מכאב ועדיין נשאר שם. למה התשע נראה מוזר? תמיד התשע נראה מוזר. הוא דק יותר משאר המספרים. כן, זה מוזר. אוקיי, זה פוגע ומשסף אותו לשניים. אני אוהב שהם שדים, אז הנשמה והגוף שלהם זה אחד, אז פאקינג דמג' חותך אותם. איזה נשמה? למה אתה מדבר? זה אותו דבר. זהו? כן, משהו בבונוס. מטילדה? אתה עשיתי אותה הכי טוב, תתקוף באדוונטג' 16. איך היא תוקפת באדוונטג'? שיר נמצאת... רגע. בון דבי לא פה, נכון. אז זה לא בזוונטג'. עדיין 16. אז... כן. אז היא מתקרבת הכי קרוב שהיא יכולה אליו ונסה לנשוך אותה. כן? פגיע? לא. גם. קלינק. אם... If you must know, 5. אז עוד אקזוסטשן ועוד 14. אז הגלגולים האלו...
אתה מבין? זה למה היא שם, כדי לתפוס את הגיבולים הגבוהים. אוקיי, גם, קון סייב שלו. 13, לא נראה שזה מספיק. שנייה, אני פשוט אזרוק את הלחת החדש כדי לי יותר לא. סיקלינג. 19, אוקיי. הוא נראה שהוא מתעלם מהכלבה בינתיים ומנסה לעבור פה דרך הקיר ונתקל במידנייט. מייפן את הזנב, פשוט מרים את היד שלו ועוצר את זה, ואז מרביץ לשיר כי היא מעצבנת אותו יותר מכולם. אז אחד... יש לי שיר שמעצבן אנשים. כן. אני אזרוק עוד אינספיריישן על ההתקפה הבאה. נו, אבל באמת. סיק עם זה. לא. אבל אני אסביר לך. שיר היא משרת של מלכת האורבים, ויעלה. היא לא רוצה שהיא תשיר. אוקיי, אני יודע שגם זה לא עושה כלום. הוא יגלגל קון סייב. מצליח. והוא ניגש לנסות לאכול את מטילדה. רגע, הוא תוקף את שיר. נכון, אתה יכול לעשות עליו טייל. כן. זה כן פוגע. זה כן פוגע. מה זה הסטרנג סייב? הוא פורם, אני חושב. הוא פורם. DC 14 הוא פורם. הוא על הרצפה? זה לא טוב שהוא על הרצפה. על הרצפה, וואו, פורק. זה לא טוב לך. פורק על מטילדה. מה שלא טוב לי, לא טוב גם לכם. אוקיי, מסרים פגש, יש 5 נזק, אני מוריד. שיר. רגע, הוא שוכב על הביטה, הוא תוקף בחיסרון. לא, עכשיו הוא תוקף. עכשיו בחיסרון, עכשיו הוא על הרצפה. כן, עכשיו הוא יתקוף בחיסרון. אז, זאת אומרת, אני מתרכז את הלחש חשוב. האמת היא, לא ראיתי את האימפ פה, שהאימפ ינסה. לא, האיש לכאן ולכאן. כן, הוא ייקח את זה, הוא ייקח את זה. שיתקוף בחיסרון, יופי. והיא אומרת, טוב, אתה שוכב על הרצפה, אז אתה תשמע פעמונים. מה הקשר? טול דדל. הוא מצליח. זה בסדר, זה גם ככה... מי שיש לו פרום, יש לו חיסרונות לדק סייב? לא, לא נראה לי. אני... אני פותח את הזה. לא, אין. מה, בתור מישהו שלמדתם, גם אתם, חלקי לכם למדתם את זה גם, על הרצפה זה אחלה מקום להילחם. אם אתה על הגב, אתה בסדר, אם אתה על הבטן, אתה בצרות. 26 פוגע. 21 בלאדרינג דמג' אבל זה מג'יקל, אל תעשה לי הפחתות. למה זה מג'יקל? כי אני דרולים מעל לבל 6 ויש לי אינסיגניה אוף דה דרגון פלוס 1. זה לא משנה, אתה מון דרויד מעל רמה 6, רמה 6 יש לך פריימל סטרייק, כן. כן. אוקיי. אוקיי. גם כל הקודמים זה... כן. זהו, אני חשבתי עצמי, רגע, אני עכשיו בדיוק חשבתי עצמי, רגע, זה מכה עם זנב מחיה, זה אמור להיות non-magical. you freaking druid. יואל, חסר לך פוס אחד של המג'יק מהאינסיגני על הגלגולים. כן, הוא לא עושה סכום עם זה, לא מבין למה. אני אחרי זה אראה לך איפה מוסיפים. קיירו. 12 קונסטיטושן, לא מצליח להתפטר מהפוסט. למה אתה לא ממשיך להשתמש באינספיריישן? צודק, אני שם. רגע, רגע, אני אשאל רגע את זה במיוחד, אתה רוצה לבזבז אינספיריישן כדי לעשות עוד גלגול עכשיו? כן. יאללה.
נלמי עכבר רגע. סטרייטר. שיר בודק את העכברו שלה. לא, אסור לי לזרוק. עוד אתה מבזבז את האינספיריישן עושה אלה. עוד שלוש, יש לי עוד שלוש. קיירו. מבזבז אותו כבר, אוקיי, אני צועד כמה, צועד את שני צדים אחורה, אחד לכאן. ככה, כאילו, שאני עדיין רואה אותו, ואני אתקוף אותו על ג'ינג' בלסט בדיסאדוונטג' כאילו שיהיה פעילו כמה, תקוף את הבחור מולך. אני מנסה לדחוף אותו גם אחורה, לתוך הרדיאנס. אותו? או אותו? הוא בתוך הרדיאנס. זה ממש הרדיאנס על הקצה של ההתניה. אוקיי, אז אני פשוט אתקוף את... כל עוד הוא לא בורח לכאן. תקוף אותו, תקוף אותו. כן. כן, כן, סבבה, אז אני פשוט אתקוף את הדבר הזה כאן. חבר'ה, לכם יש שריון יותר טוב ממידנייט, והוא לא פוגע בכם, ואז אני פוגע בו. תישארו קרובים אליו. המכה הראשונה מאיידת את הסטן הזה. שם מפסיקה ריכוז על הלחש האחרון שלה. טוב, זה התור שלי. אברוס? תהפוך למטרה. תהפוך למה? למטרה. צריך שתעמוד כאן פשוט. אבל אז איך אני ארחוב עלייך? בכל מקרה דוקר אותו. ביתרון. ביתרון גם ככה כאילו. או, נייס. אוקיי. 32. עוד אחד, עוד אחד. מה שהיה הם? עוד הפעם. זה כבר לא פוגע, הוא מתחמק מזה. מטילדה? אני מניח אותו הטריק כמו קודם? אין לה ברירה כאילו, אבל עכשיו זה ביתרון. אז 25 והוא גם ככה פרון. זה נחשב magical damage? לא. רגע, יש סיכוי שהיא תמות. רגע. She dead. השטן עצמות יוצא, דבר שנוגע גרגל קונסט, בוא נראה כמה הוא חוטף על הדבר הזה. 19? 19 עובר. אז הוא יוצא מהצד, נעמד פה, אתם רואים אותו קצת מהסס, אתה מחזיק את המקל שלו. אני מוכן לקבל... אני מוכן לקבל את הבנשמנט עכשיו. אנחנו מסכימים? כן, בוא נתפטר מהשטות הזאת, נו. אז הוא יחכה, אלא אם כן, עד ש... אם אברוס עושה משהו בתורו, אם עד אברוס לא קורה בנשמנט, הוא ירביץ למינט. אני אומר כאילו בקשר, אני בעד כבר להרוג אותו, הוא התנגד. הוא ימות אבל, הוא פשוט חוזר הביתה. כן. אבל רגע, אבל סטנים לא נתקעים הרבה זמן אחרי ששו? תן לי את הרדיאנט דמג'. בוא נראה לי שצריך את הרצפים לסמן. ערן? כן. האם אני יודע, האם לדיבלס, לדיבלס ברמה העקרונית יש נשמה משלהם? זה ידרוש לחשוב על זה קצת. אוקיי, אז אני פשוט, אז מה שאני אומר בקשר טלפתי זה פשוט, אם אני אתן לו את ההתקפה האחרונה, אני מניח שזה עדיין ייתן לי בונוסים בפטרון שלי. מה? אני אמרתי פשוט... לא יכול להגיד את זה. אני יכול, כי... אם תשאלו אותי אחר כך, יש לי סיבה להביא לך. הוא קורא הברך, הוא עומד, מה הסטנד שלו? סליחה, נכון, הוא צריך להגיד שהוא קם על הרגליים. אוקיי, מידנייט נעמדת מקשקשת בזנב כאילו... רגע, שיר עושה משהו? רגע, זה תורה של שיר, שיר זה... אז... רגע, אז... היא שואלת, כן או לא, תענו לי עכשיו.
בעצם, אני, בעצם, בעצם לא אכפת לי, מבחינת איתך הוא לא בא לשמות. אברוס, יש לך בנשמת בכלל מוכן? חשבתי לך, יש בנשמת מוכן. הכנתי בנשמת היום, אני עם סנדינג במקום. איי, איי. בוא נשלוח לו הודעה, אתה רוצים שאני אשלח לו הודעה? כן, שלמה שאנחנו מצדרים. תקשיב, במילוי הטופס, מילינו לא נכון, אין לנו בנשמן בלי. אנחנו נפצה אותך אחר כך בהמשך השבוע, ביי. אז ששיר שואלת, מה? אין לנו בנשמן, תהרגו אותו. אוקיי, מה שיר עושה? אתה חיד הפעם את הסימן הנפלא של מלכת האורבים? I don't believe I... אני מניח... איך שיר תוקפת? אנדריץ' בלאסט היא... אני חושב שזה מספיק יעיל כדי להשתמש בשניהם על אינספיריישן לדחוף אותו חזרה לבפנים. אז אני... כן, שניהם אינספיריישן, זה מספיק חשוב. אחת... שתיים. אוקיי. לא, רגע, רגע, שכחתי, זה אמור להיות פלוס 8 נזק. סך הכל, כי שכחתי לסמן את האקספליט. אז 41. והיא תזוז לכאן. והוא נכנס עכשיו לזה, אז תגלגל לו בבקשה. היא נכנס בתורה של שיר בפעם הראשונה. מצליח. בואנה, תפסיק את זה. יש לו רק פלוס 4 בזה, אבל מעבר לקיר האשלייתי יש עם המקל כשנסה לתפוס את מידנייט. 24. שנייה, נתקע לי הכל, אני לא רואה כלום. 24 על מידנייט, פגע כנראה. כן, כאילו אין לי שליטה על שום דבר על שום... רגע, אני עושה את זה. אסגור, תתחיל מחדש, אני פשוט ממשיך לעדכן. זה מה שאני עושה. אוקיי, אז 10 יורד מאנקילוזאורוס. אני רוצה להגיד שבגלל שהוא עושה תקיפה על ייצור אחד, אני לא פויזן בייצור השני? אני מוכן לקבל את זה. אבל כשמידנייט מופיעה, היא חוטפת את העוד 16, ונמשכת לתוך ה... בתוך הדבר. תעשה לי בבקשה פינג. תודה. אז שמיד נתגלגל גם את הקונסייב. מעל 16. פייפול. זה שווה אינספיריישן. שווה את האינספיריישן, דו את. לא שווה לי להשקיע אינספיריישן, לא הבנתם, זה לא יעיל לי ושיט לגלגל אינספיריישן. טוב, כמה נזק? זה יעיל לגלגל אינספיריישן פשוט בגלל שאתה לא, אתה דואג שפעם באה שאתה קבל גם. And then he twists the blade. 21. פוגע. אז זה עוד 15 פירסינג ו you are considered grappled now. כבר מקודם. איך סותר בהתקפה אחת בריאקשן? זה לא היה ריאקשן, זה היה רדיאקשן. ו-for good measure, 14 בדיוק לא פוגע. השריון שלי הוא 17. אז שיר, אוקיי. שיר תנסה בתורה עדיין עם המובמנט, לדחוף את הידיים בפנים. ולראות היא תופסת אותה, היא כזה תגשש עם ידיים דרך האשליה, יש לה מספיק עובד להגיע לכאן, ואם היא תופסת אותה, היא תמשוך את החתולה החוצה. גלגל אתלטיקס. נגמרו לי האינספיריישן, מישהו רוצה להעביר? אני יכול להעביר לך אינספיריישן? אני הפעם אהיה קצת מניאק, ואני אשרוף עוד אינספיריישן בשביל שהגלגול אתלטיקס לא יהיה בחיסרון.
20. אין סיכוי. גם 20 לא עובר את זה. אז שיר מושלת עדיין דרך בדיוק שם, מושלת עדיין דרך השליים, נסה לתפוס, מצליחה לתפוס כמה גלימות, אבל לא מזיזה, מחזיק חזק מדי. תגיד לי שזה מאוחר מדי, אני אבטל את הלחש. You have one second to decide. מה? לבטל ריכוז, אתה לא חייב בתוכה. לא. כן, אבל תור מידנייט. כן. אז תגיד, תגיד לי, מהר. לא, אל תבטל שום דבר. 90, 70, שנייה אחת. אז צריכה עוד קונסייב. 76. איזה עוד קונסייב, יואל? עוד קונסייב? כן. על? על אותו לחש. על הסיגנרידינס. אוקיי. זה לחש אכזרי. מצליחה. עבר, איזה יופי. אוקיי. כן. Two-headed פלנטוזאור. צלבים זה כבר? פולימורף! I polymorph myself! הספקת למצוא מהפעם האחרונה שדיברתם על זה? Two-headed? אני לא חושב שמצאתי משהו כזה. אין לי כזה. זה מצם פלאוזאור. משהו שנראה לך דומה. ככה זה נראה, כמו פנטר. אבל זה לארג' קריטר. כן, זה לא תמונה, זה תמונה של ביסט. אוקיי. זה יפי 100 hit points. אוקיי, זה רגע בחוץ. זה רגע בחוץ. בואו נשים פשוט את האנקילוזרוס שוב. רק נקטין אותו. לאוזורה זה אנקילוזאור. ונוסיף אותו לרשימה. וכמה hit points יש? יש לו 100 hit points. אתה רוצה לגלגל? לא, אסור לי לגלגל. אם עוד לא הצלת אי פעם, פעם אחת פעם, שכן אסור לגלגל, אז היא נוכחה, לי אסור לגלגל. אוקיי, you polymorphed, קיירו. אוקיי, אני מוציא את הראש, מסתכל. מה? מי? איפה? הייתי כאן, ואני פשוט... הייתי כאן נראה לי, נכון? אני פשוט מסתכל עליהם... אני לא גרפל. אתה כן גרפל. מה? הוא הפך לטארץ, אין לך שום מקל מטטה שאתה יכול לעשות. האפקט הוא על huge or smaller. וההתקבצויות והגדלות לא משנות את זה? לא, הוא עדיין מחזיק. אוקיי. קיירו לא יכול לעמוד על מידנייט, זאת אומרת, או שהוא רוכב עליה או ש... אני לא יכול... רגע, אתה לא מעופף או משהו? האמת שכן, יש לי מטטה, אני פשוט עולה על המטטה ועולה 20 פיט באוויר וגם זה מעלה לי את הפוך. רגע, שנייה אחת לפני, אם יורשה לי, שנייה אחת לפני. גרפל מונע ממני תזוזה? מובמנט? כן, תכלס כל מה שגרפל דומר זה המובמנט שלך אפס. הוא מונע ממני להיעלם לתוך הרצפה? אתה לא איך אתה עושה את זה. הספיד שלך אפס. מולט וסטוי. הספיד שלך אפס עדיין. זה עדיין דורש בכלל לנוע לתוך הקיר, לתוך הרצפה. אוקיי, אז חייבו. אוקיי, אז אני אף 20 פיליט, אני הולך ל... אני עובר רגע דרך האשליה. אוקיי. אני רואה שהיצור הזה תופס את מידני, נכון? כן. האם אני בטווח מילי שלו כרגע? כן. אוקיי, וכאן אני לא אהיה בטווח מילי וגם אני לא אהיה בתוך... לא, זה תופס את הפילות. אם חלק מהקובייה בעיגול, כל הקובייה בעיגול, לפי החוקים. לא, אני מחשב את זה לפי האם זה נראה כמו חצי או יותר. פה אתה לא תהיה בתוך הסיגני רדיאנס, אבל אתה צריך לעבור דרך, בכל מקרה. אוקיי, השאלה, אני רוצה לראות כמה מובמנט יש לי. אני לא
הלכו לראות את שני החדרים רגע בוס בביט, נכון? נכון. בוא נגיד שזה קרה, שזה לקח לי בוא נגיד 60, ואם יש לי מובמנט של 50, אז זה אומר 100. 50, חצי. מה? אירן, זה 6 משפצות מהמרכז או פחות? או יותר, כאילו. כן, אבל... אוקיי, אבל המרכז... המרכז זה פה. אם זה יותר משש, אז זה בחוץ. אם זה שש, זה בפנים. אז אם זה שש שם, זה עדיין בתוך הדווח, כי זה 30 פיט, שש קוביות במרכז. כן, אז הריבוע הספציפי הזה לא בפנים. אוקיי, אז מה שאני עושה כרגע, כרגע אני פשוט... אהיה כאן, אני רגע אכנס לתוך הטווח, אני אראה לה... תכניס לי רגע בפה. אין לך מספיק תנועה בשביל להגיע לפינה. אני מבין, אני יודע. אז אתה בכל מקרה תגלגל את הקונסייב. אוקיי, אני אגלגל קונסייב. כן, כן, אין בעת, אני אגלגל קונסייב. המובמנט שלי היה מספיק להגיע עד לכאן או עד לכאן? איפה היית קודם? הגעתי עד לכאן אני מאמין ב-60 ואז יש את זה ואז יש לי עוד 100, כלומר עד לכאן אני יכול להגיע. כן, שזה עדיין יהיה בפנים. סבבה, אז אני עדיין עובר לשם כדי לתקוף אותו לא בדיסאדוונטג' כי אני לא יודע בטווח מילי שלו. אתה כן כן יש לו ריץ' ולכן אתה לא חוטף את הקופטונטי אבל אתה עדיין בטווח שלו. כן, הריץ' שיש לו זה 10 feet, you saw it happen. אז אני עדיין תוקף בדיסאדוונטג'. אוקיי, אז אם אתה עדיין תוקף בדיסאדוונטג' אני כבר אתקוף כשאני כאן ויאללה, בוא נראה על שני ריץ' בלסט בדיסאדוונטג'. לא, אוקיי. זה לא היה פה לומר את האמת, כאילו... סבבה. אוקיי, אז יפה, אז הלפתי אותו אחורה ואני חוזר בחזרה. אוקיי. מעולה, זהו, אני אשר עשיתי. אברוס, רוצה לעשות את שלך? אני פשוט מעבר... הם כל כך חוסמים את כל הדרך שאין לי מושג איך להגיע בכלל. אני פשוט מעבר להם במחשבה ששחררתי את מידת. נכון, נכון, הפורס מובמנט מסיר את זה. טוב, אז אני מניח שמינוי תלך אחורה, אז אני הולך בתור שלה. כן, אז אני אלך לפה כדי לקוות שזה, ואם אני אראה את הבונדבל אני אזרוק עליו את החרב. אוקיי, תהיה עוד מהלך טוב. קונסייב בשבילו נכשל. פעם אתה עוקב אחרי כמה זמן זה? כמה זמן כבר עבר? זה 100 ראונדים כאילו, אני לא סופר את זה, זה 10 דקות הנחש. אתה רוצה לספור קונסייב? כן, אירן, זה הסיבה שאנחנו כאילו גם ה-Wall of Force וגם זה 10 דקות. יש ריאקשן. אני לא מזלזל בטקטיקה שלכם, הטקטיקה שלכם סבבה, אני פשוט מנסה לאתגר אתכם מדי פעם. אז יש לו ממש שנייה של אקזוס של זוכר נכון? כן. ו-21 Radiant Damage. יש לו, בקבוצה שלנו יש ככה, יש ריאקשן, בונוס אקשן, אקשן, and who cares? ותשמעו, אני גם מודה בציקת מקרניס, אחלה לחש. אוקיי, אבל הוא בכל מקרה יבוא וינסה לכאן לאכול את מידנייט. נכנס למיניטי? כן. אוקיי. זה באמת לא, הוא לא חייב, יכול להשתמש בשביל לתת לך זה. לא, כי גם לי וגם לא יש ריץ', אז כאילו... נכון. אוקיי, כן, עדיין, כל עוד יש לו את הפורלארם, זה עדיין הדבר הכי טוב שיש לו. אז פורלארם אחד על מידנייט. הוא בדיסאדוונטג'? אקזוס של רמה שנייה, זה ספיד. זה ספיד. כן. אבל בכלל מגיע. רמה הבאה,
לא יוכל. כן, רבה הבא זה מעולה. לא, השאלה אם הוא בכלל מגיע אליי. כן, כן, הוא יכול, יש לו מספיק תנועה. אני לא חושב שסטנים יכולים למות מתשישות. זה תשישות נפשית. 14 פוגע או לא? אני לא בטוח. כן, 14 פוגע, זה... לא משנה, אני לא חושב שהם יכולים... הם יכולים. ועוד אחד. זה פוגע. And you are grappled and pulled inside. ועוד פעם אחת עם העוקץ. זה עובר את המקסימום, אני לא רואה. כן, כן. חוץ מלהיות שק חבטות, אני לא עשיתי כלום. מה, היית... זה בדיוק מה שאתה צריך להיות. שק חבטות חולני. כמה היפוינט היה למידנט קודם? הייתי 58. פיסלת גם מלא יצורים פנים. אז פחות עוד 2. מידנט מסתכלת בצורה שלה עליו שוב? אוי, שוב צריך להציל אותם. Here we go again. ואני גרפל, או אני צריך לגלגל משהו? גרפלד. אה, וקונסייב. בתורו. לא, עכשיו. נגד הפויזן. נגד הפויזן. הפויזן הייתי על ייצור אחר. אני לא ממש את הפויזן. לא, הנזק עבר. אז אתה מגלגל את הפויזן. וזה היה מתקפה של סטינג בסוף. כן, הסטינג הוריד את זה. דמיין, עוקץ נכנס לפלאוזרו ונשאר בתוכך. רציתי להציע אינספיריישן, אבל וואטאבר. יו, לפעמים אתה צריך לגלגל. שיר. סטרנצ'ק גם? בתור שלך האתלטיקס. כזה אומרת, מידנייט, איפה הערך הוא נמצא מהאשליה? אני הורה על עיוור. 20 פיד מהקיר. אוקיי. ותראי מטר מעל הרצפה. איים היי! איים היי! שיר מחברת לשם את האנדריץ' בלאסט, עכשיו אני מבדל שזה באמת לסמן את מה שצריך. בשביל מידנייט כל דבר מעל מטר מעל הרצפה זה היי. כן. שיר מחברת לפי הכוונה של מידנייט. בחיסרון הזה. אתה שומע מכיוון מידנייט. מעל מטר, לא מתחת מטר, מעל מטר. אופס, סורי, ואז אני מרימה את השרביט. את השני. אוקיי, אז זה גם מעיף, נכון? זה גם ריפלינג. כן, כן. כן, אז ריפלינג, אין בלי ריפלינג בקבוצה. אוקיי. זה פשוט ריפלינג. No longer grappled. אנחנו דוחים. היא אומרת, שכבר. Midnight, would you like to finish this? Finishing. אבל קודם כל קונסייב. חשבתי שקאיו רוצה לסיים את זה. בסדר, ניתן להם מה שהם רוצים. יאללה יואל. אני מרגיש נדיב. לא בוא נעשה את זה. אוקיי. לא. מי נהי מסתכלת עושה לו? אבל אני חושב שמינית יכולה להגיד קדימה, תנו בכל הכוח, it doesn't look so good. טוב, קיירו מינית אומרת פלוס מינוס מרכז האיגוד שלכם לא לדאוג מי יש התמידותית, אני לא שם. קיירו מנסה לעבור. רגע, מינית נופלת פה? לא, היא נכנסת לתוך הרצפה. היא לא שם, הם יכולים לעשות מה שרוצים. מה קייר עושה? הוא מנסה לעבור בדלת. רגע, אמרתי שאתם עושים מלט טו סטון על כולם כי זה ריצ'ואל וזה 8 שעות. כן. זה כבר לחש מגוחך, מגוחך, אוקיי. אני מנסה לעבור, אתה יכול להעביר אותי בן? גלגל קונסייב. אתה יכול להשאיר אותי שאני אראה משהו חוץ מחושך? כן, אבל זה מה שאתה רואה, חושך. חלק מהחושים של הפועלים עדיין, הוא יודע איפה נמצאים יצורים. הוא יודע מה נמצא 5 פיט ממנו. כן. אבל קיירו באוויר. אני כל כך צריך את הסכין של
20 רדיאנט. ואקזוסטשן. בסדר. 20 רדיאנט ואקזוסטשן, סבבה. רשמתי לפניי. רגע אחד, רשמתי אקזוסטשן. אנשים מופתעים שאני לא נכנס לדבר. קיירו, תגיד איזה משפט נחמד כזה כמו... יש לי הודעה לאדון שלי, בבקשה... אני פשוט מסתכל עליו ואני אומר לו באינפרנל, I will see you in hell. ו... תבשבע, הוא עונה לך. ממש. ויאללה, פום פום. אתה אומר לו, I'll see you in hell, ו... טרח, טרח, ומחסת אתה רואה שהפגיעות מתחילות כבר לעכל יותר ויותר, ויותר ויותר מתחיל להתנדף, הוא מרים את, את המקל לכיוונך, עם תנועה האחרונה שעוד יש לו, ואומר לך, I'll hold you to that. והוא מתנדף. אתם שומעים בקשר לטלפתי, it's over? It's over. טוב. היה נחמד. תן לך כבר את האקזושן, וכייר פה. שיר שיושב, אתה כמוני דרך האשליה לפי ההכוונה של מידנייט. לא היית חייב להתפצע אחרי שהיא נכנסת ומסתכל עליך. אם ירני... ירן, תבטל את החסימה פשוט. אוקיי, שנייה רגע. מה אם מסתכל עליו, ברור שאני לא אפשר להתפצע? כן, למה לא פשוט ירית על כמוני דרך האשליה לפי ההכוונה של מידנייט? אני לא שומע, עם כל הכבוד על הכוונה של מידנייט, זה קצת קשה לראות כשאתה לא רואה, ואני מעדיף לראות את המטרה. אני מעדיף לראות כשאני רואה יורה, או לראות כשאני רואה... אני מעדיף לראות יריות. אוקיי, אז בוא נחפש משהו, אם יש משהו מעניין בחדרים האלה. מידנייט מצביע עליכם כזה. אוו! אוקיי, אני הולך לחקור את החדר הזה. אוקיי, בחדר הזה, רגע, הוא שאל שאלה. פה אתה רואה פנטגרם, דבר שם זה חדר עגול, פחות או מושלם, עם תקרה כיפתית בגובה של 20 פיט, גם משלים את ההמיספירה הזאת, וגלגל ארקנה. האם יש לי יתרון לקשור למשורים? כן. יס. אתה כבר מעגל זימון במבוק. 19. זה איזשהו מגע זימון. אני חייב לציין לכם 219 דמג'. עשיתי יותר. כל הכבוד. לא, זה לא שאני ספגתי. אני יודע, אני יודע, כל הכבוד. זה הייתה פתיחה יואל, עשיתי יותר. אני מבין מה אמרת, כל הכבוד. הקרב הקודם זה היה 316. עם הלטאה היורקת קור. יואל, אתה זוכר מה היה אתמול, כן? עם ה-969 נזק שעשיתי עם פיירבול אחד רב חמיד. 696. איך לכל אורחות הגעת לזה? הוא ירד, הוא אש לתוך לגיון. 20 נפגעו. ושלושה נכשלו, ורק שלושה הצליחו בהצלה. והנזק שהתגלגל סך הכל יצא 45. נייס. אז שיר מגיעה למידנייט, משיטה לה את היד לעזור לצאת מהאדמה ומעלה ובשלת האם היא רוצה ואומרת לה, כל הכבוד, אחלה צוות היינו הפעם. תיקון רק מילה שזה מוקלט, זה היה 48. מידנייט מורידה לאט את המטטה שלך ואז שולפת את התיק שלך, יוצאת סק בין המקל מטטה, נכנסת לתוך זה שהיא שוכבת, הופכת לכדור, ולא רואים אותה יותר משם. אני חושב שברפרנס ל-X-Men 1.5, מידנייט אומרת, הייתי מראה לך את כל החבורות שחטפתי מכל המכות האלו, אבל כולם יהיו בוויילד שייפ. אירן, אני בינתיים ממשיך לבחון את המעגל הזה. זה מה שאתה מבין, זה כנראה איזשהו מעגל זימון, כנראה לפה זימנו את השד. שנייה, באמת יכול להיות שיש משהו מעניין לגביו? עוד פעם נתקע לי המשחק, כאילו המשחק הבראוזר. שהיא אומרת, אל תעירו את מידנייט, היא ישנה עכשיו.
המעגל נראה שלם. אוקיי, זה אומר שעדיין יכולים להגיע עוד יצורים, או שצריך להגיד מילים מסוימת בשביל שיגיע עוד יצורים? זה דורש טקס, אתה לא יכול, זה לא שער לגיהנום. הבנתי, אוקיי, בסדר. תגידו, אתם מזהים של מה הפסל שלידו היה השד? איראן, מה זה? מה זה נראה? אני אזכיר לך, זה פסל של אלפית אפלה רוכבת על לטעה ענקית. זה לא ריבסייד. אני מזהה אותה איכשהו? לא, לא נראה לך משהו מוכר, פשוט נראה כמו דרור. האם זה ריבסייד? כן. רגע, אברוס, יכול להיות שזה מישהו שהפכו אותו לאבן? יש לי איך לבדוק את זה? אתה מסתכל על השערות המאובנות של ה... על הס... ב... בסדר. מידנייט, יש לך גרייטר רסטוריישן? אני מזכיר, האקזוס של... מידנייט מוציאה, אתה רואה את הפרצוף של חצי חתון מהתיק, ואז אתה עוזר כאן. אתה חוזר לתוך התיק. אני מקבל את זה כן, נו. אני מזכיר לכם שאין כבר אקזוס של קיירו. כן, אני גם רוצה לבדוק את המעגל. גרגל כאן. מעולה. נהיה בזבז על זה, אינספיריישן. אתה מבין פחות או מה שקיום מבין. זה מעגל זימון, זה כמו שאמרו לכם, זה החדר זימונים, וזה לא שער פתוח. זה משהו ש... נראה כאילו פה עושים, פה מזמנים דברים. אני אשאל את חברי הקבוצה, אולי הם מצאו ציוד של הקוסם שהבון דימן או דבל לקח? לא נראה כאילו לקח משהו, זה בון דבל, אין לו כיסים, הוא אור בעצמות. אני מסתכל, אני מנסה לעוף מסביב לחדר, האם יש כאן עוד משהו שאפשר לשים לב אליו, שזה פשוט חדר עגול? בדיחה טובה הייתה אומרת, גלגל פרספשן. לא, באמת, פולניה, אמא שלו מסתכלת עליו. אתה לא נראה טוב, כולך אור ועצמות, תאכל משהו. אני בון דבל, לא פיט פינד. יש הבדל בבון סטרקצ'ר. לא, זה קיר חלק. מעולה, כמו שחשבתי. טוב, בסדר, אני יוצא משם. טוב, רגע, בגלל שצל לא פה, אז יש את הציוד של צל, שזה המשקף הזה שאנחנו משתמשים כדי לקבל יתרון באינבסטיקיישן. זה לא של צל, זה איך קבוצתי. אין את זה פה, זה עדיין על צל. אבל זה לא משהו קבוצתי? כן, אבל זה עדיין על צל, הוא עדיין דמות פעילה בקמפיין. בבא. אני עכשיו בוחן את הפסל, האם זה נראה שהוא פסום כאילו, או שזה נראה סתם פסל לכל דבר? גלגל אינבסטיקיישן. איי, בחיסרון גם. אוקיי. לא, פסל זה לא בחיסרון, כבר אין לי תמודות. זה פסל, זה מה שאתה בטוח. אתה... אולי זה מישהו מאובן כמו שכבר ראיתם בעבר, אולי מישהו סתם פיסל, אבל זה כרגע פסל. אוקיי, מעולה, מעולה. כמו ששבתי, שם זה קיר, כאן זה פסל, יופי. עדיין יש לי תפיסה טובה של המציאות. This is a statue. אני באמת סקרן, אני גם סקרן לגבי הפסל. גרגל אינבסטיגיישן. אני רוצה לעטפת את כל הקירות פה בחדר לחפש עוד דברים. אינבסטיגיישן? כן. אני מבזבז על זה עוד אינספיריישן. אני סקרן. ואני רוצה לשרוף את האינספיריישן. אתה שם לב, באמת כמו שמידת אמרה, תסתכלו על השערות, תסתכלו על הפרטים הקטנים, ואז אתה שם לב שבאמת... איפה שאתה היית מצפה, אם זה משהו מאובן, שבאמת יהיו שערות נפרדות, אז הכל פחות או בבלוקים, וגם הסקיילס של הלטאה לא הכי מפורטים בעולם, זה כנראה פשוט פסל מישהו פיסל. אם יש רווח בין הבגד לאור, בדיוק איפה שהכיפור, שם אתה יודע שזה...
גם, כן. רגע, אבל אברוס, אין לזה איזשהו תא סודי בפנים, איזה ידית או חתול? אני מסתכל לבדוק. לא. מי את מסתכלת על איך מייעסק? חתול? מה? תשני, תשני, נפצעת הרבה. אכלתי 10 בריז ואני 66. טוב, בואו לחזור. נכון, שיר התרפא למלא, כי הוא מת עם האקספד קרס. אוקיי. יפה. טוב, בואו נצא מכאן ונודיע שסיימנו את המלאכה. כן, רגע, ערן. כן. שיר לא רצה פה על הקירות איזשהו עוד חדר סודי, נכון? לא. אני רוצה רגע להרגיש גם כן לאורך הקיר לאורך הקיר הזה. שיר מרימה בשבילו את הפתיח קיר אם אפשר. גלגל investigation ביתרון. Just making sure. כן. אתה עובר ואתה מחפש. ואז אתה רואה שפה יש דלת סודית. שיר? כל הכבוד. את ראשונה? מי נעד כזה? ראשונה? לא, שיט. מה ששיר רואה זה יש 7 תיבות, לא נורא גדולות, תיבות סטנדרטיות, מול הקיר הדרומי, מסודרות בשורה. יש שם צבעים שונים? לא, פשוט 7 תיבות מתחת. תיזהרו מימיק. מי מהם זה מימיק? מי זה? איך יודעים? יורים עליהם. אם השרשרת מתעכלת לכיוון ימין במקום לכיוון שמאל. אני מתחיל להטיל שיל טאץ' על כל אחד ואחד מהם. אוקיי. לראות אם קורה משהו. לא. מינט יורדת מהמטאטה ומתרחקת. אוקיי, אפשר לנסה להפעיל את הנקודות? בבקשה, אני אתן לך. רק צל היה פה. הדרך שלי לעשות פנים לעידן אחרי שהוא הסתכל על הצילום. עידן, תחזור אלינו, בבקשה. תחזור אלינו, היא בודקת את הקופסה הראשונה, לראות זה נפתח ונסגר וחתום. שיר, פותחת את התיבה, היא נפתחת די בקלות, והיא ריקה. אוקיי, ואז היא תעבור לבאה. ריקה. וככה אחת אחת. אולי ריקות. זה כאילו מכסה כפול. כן. שיר תנסה לחפש מכסה כפול, איך שים את זה בך? דופק את היד של למטה. אני גם עוזר לה להתחיל לחפש תחתית. לא, אין, הגובה זה מה שאת מצפה שיהיה הגובה של התחתית. גם המכסה לא נראה כאילו מחזיק דברים סודיים, פשוט תברק. מידנייט בצורת החתול עולה על אחד התיבות הפתוחות וסוגרת את הדלת על עצמה. If it fits, I sits. אני אף מסביב לחדר ואני בודק את הקירות, כאילו מעביר יד לראות שאף אחד מהם זה לא אשליה. כרגע פרספשן. אוי לא. למה אני אעשה את זה? אוקיי. בא לעוקץ שיעשה במקומך, יותר טוב. ממש, אה? פרספשן. אם רק היה דרואיד עם בונוס דם, אה? זה אחד. אתה לא מוצא עוד קירות אשלייתיים, אתה גם לא מוצא שום דלתות סודיות. אני מחפש על הקופסאות אם כתוב משהו או משהו כזה. לא, כלום. אני רוצה לקחת פתק, כאילו דף נייר, כן, ולכתוב עליו משפט, לגלגל אותו ולשים אותו בתיבה הכי ימנית. אוקיי, מה אתה כותב? אני כבר הייתי בתוך אחד התיבות, אם היה איזה תיבות, הייתי עושה איזה כך. לא, סבבה, לא משנה. מה אתה כותב? הפרס הוא החברות שנוצרה בינתיים. נשאיר את זה לפודקאנים הבאים שיבואו. יהיה פה פודקאנ וזה ו... אוקיי. מידנייט אוהבת את הרעיון, ואז היא לוקחת... פתק גם, רגע זה כותבת? לא, היא כותבת, כאילו בטקסט כתוב, כן. אז... גם
היה פה מלא מלא הוצאה, אבל לא השארנו לכם כלום, לכו חפשו. דרך אגב, אני גרה בטירה בקומה השביעית. היא מעופפת. נו, בית, לא ללחוץ על הכפתור. שיר מוציאה פתק כותבת, מסתבר שלפעמים יש באמת חתול בשק. ואז תקלת על וידנאי שנמצאת בתוך שק שורה ל... לא מטטה. כן, זה נכון הפעם. טוב, אם סיימתם בשטויות, אנחנו יכולים לסיים כאן. כן, ניסית להתנגש בכל הקירות? כן, ניסית להתנגש בכל הקירות, אולי כדי שאתם להתנגש או לגעת, כי להתנגש פועל טוב יותר. אוקיי, אז תנסי ותראי לי איך עושים את זה, כי אני לא בטוח. היא מנסה להתנגש בקירות עם המגן שלה. לא, קירות פה חזקים ויציבים. טוב, בוא נצא. תנסי אולי בלי המגן, שאומרתי שזה עוזר יותר. אני מעדיפה לא להיפצע. טינג טינג טינג, היא עושה פשוט מיינר אלוז'ן של פיקות של דלת, שזה יישמע כאילו. אין לה כוח לדפוק. על איזה דלת? לא, היא עובדת על הדלת, עושה מיינר אלוז'ן של קול של דפיקות על דלת. אוקיי. זה המיינר אלוז'ן. מי שבצד השני שומע. אז הדלת נפתחת שוב, החוצה, ואתם רואים את ה... מנהל מזכיר לכם, אז המצב נפטר, אני מבין, אם אתם עדיין בחיים. אני חושבת שהוא נעלם, נכון? רגע, אני אסגור רגע את זה, והוא בזהירות מכניס את הראש רגע קצת פנימה, מסתכל. מישהו גנב את כל מה שהיה לך בקוצרות שם. פתחתם את הדלת הזאת, חבל שעשיתם את זה. עשו אותו בכל מקום. אמרת לחפש. כן, טוב, בסדר, בואו איתי. אמרת לחפש, חיפשנו. רגע, רגע, מה אנחנו עושים עם הגופה? אנחנו רוצים to resurrect this? אני אשלח את... אם אתה רוצה, אני באמת זורם איתך, נשמע לי מצחיק. אני אשלח כמה שרתים בלתי נראים להיפטר ממנו אחר כך. אנחנו יכולים לנסות להחיות אותו אם תרצה. אין לי שום צורך בו. הוא אמר שלא אכפת לו, ואם את רוצה לעשות את זה, אז תעשי את זה, אם זה הרצון שלך. עקרונית, אם אנחנו מחזירים אותו, הוא וויזרד שיכול לעשות לנו מחקר. אפשר להעסיק אותו ממש למעלה, להציע לו עבודה. לא, להציע לו להחזיר חובות. כן, יש לו 500 יום שהוא יכול להחזיר לנו. זה עבודה בסטייל בארצות הברית, אתה חייב מיליונים, אתה פשוט חייב לעבוד בשביל החברה הזאת. אוקיי, אז מידנייט טלפתית אומר להם, טוב, זריקו אותו בחור. טוב, ואז שירו את... תכניסו אותו לסק, שלא ירטיב לנו את הדברים עם הדם שלו. תגיד, למה השטן הזה היה כל כך עלוב וחלש? הוא לא צריך לפגוע בי אפילו פעם אחת. I will bite you, that's it. הוא כן ניסה לתקוף אותם על הטעמים, פשוט לא פגע. שואלת אותו, למה אתה כזה חלש? אני לא אחראי על מי התלמידים שלי מזמנים, אבל כנראה שהוא מספיק חזק כדי להרוג אותו. אני מבין שאתם הצלחתם יותר טוב. כל הכבוד לכם, כזה. התלמיד שלך היה ממש חלש, הוא מבינה למה אתה לא רוצה אותו. טוב שלא צריך להסביר יותר מזה. אילם, אחד נתק. זה לא פוגע. לא, אני מתחשב שאתה לא שם לב אליי, ושאתה לא משתמש אקטיבית עם השריון ומגן להשתלת. הדרך היחידה, בלי שום דבר, אתה צריך עדיין 19 בקובייה, גם בלי המגן. טוב, אז לגבי השינה, רגע, מה השעה ביום? אני חושב שמחינתכם, נדחות הצהריים. אנחנו יכולים אפילו לראית לקומה הבאה, השאלה אם אנחנו רוצים. הלו, מינה צריכה לעשות מחקר. שיר על אפס, עגול, בלפול. אין לך את היום הזה. סגור. אנחנו רוצים מחקום נישון אם אפשר, אני פונה אליו ואומר לו, אוקיי, אז אתה רוצה לעשות ניסויים על מידנייט, אנחנו רוצים מחקום נישון. כן, בואו אחריי, מגורים יסופקו. והוא הולך לפה, ואתם רואים שכשהוא נכנס
למסדרון, הוא מסתכל ככה שמאלה, נראה כאילו הוא ראה משהו, והוא פשוט מושך בכתפה וממשיך. תגיד, יש לי שאלה. יש אפשרות לקנות ממך מגילות עם קסמים מסוימים? יש איזשהו משהו מסוים? כן, יש איזה קסם שאני מחפש. אם תראה שאתה ראוי למעמד בבית הספר שלי, אני אתן לך יכול לתת גישה לספרייה. אז קדימה, בוא נעשה שנינו את המבחן. אני גם רוצה לנסות אותו אחרי שאני אנוע. אוקיי. מודעים לזה שאם תעבור את המבחן, הם כנראה יצטרכו להישאר כאן. זהו, השאלה אם אני כאילו... אני יכול לעשות את המבחן רק בשביל גישה לספרייה מדי פעם. אני אחשוב על זה. אני יכול לרכוש את השמנים הנדרשים פה? כנראה שלא, זה לא מקום עם הספקה כזאת. יש לך יכולת לתמן את החומר הזה? מה? בטוח הוא משיג את החומרים איכשהו, השאלה אם הוא יכול לזמן את החומר הספציפי שלו. תבקשי לנסות... אני אשלם את ה-1000 מטבעות זהב של זה. תבקשי לדבר עם המומחים של הקונג'ריישן, כנראה יש תלמידים פה. קונג'ריישן כנראה באמת ידעו. אפשר? היא שואלת את הקוסם. אני אבדוק אם יש לנו זה במעבדת האלכימיה אחר כך. אני לא חושב שלמען האמת יש לנו כרגע תלמידים שמתמחים בקונג'ריישן. אין לי מילה טובה לזה בעברית. שאלה רגע, הבחורה היא לא? יצירה. אז הוא פשוט הולך פה בבור, הוא הולך פה בחדר, ואתם רואים שפה בחדר, חדר יחסית פתוח, הוא נפתח לכל מיני מקומות, ויש פשוט חור של 10 על 10 פיט ברצפה, שנראה כמו שאפט שיורד, כמו פיר, שיורד ישירות למטה, חלק לחלוטין עד מקום שבו אפילו דארק ויז'ן פשוט כבר לא מספיק טוב, אבל אני חושב ששיר וקיירו יכולים לראות שלמטה, רחוק מאוד למטה, יותר ממאפית, יש איזושהי רצפה. אבל זה פחות אנחנו מסוגלים לראות. שיר, אפשר חצי עם לייט? שיר פשוט פותחת את הנרתיק שיש לה פה על החגורה בחזה. כל האזור מתמלא באור, היא מניחה את הבול. אני לא הייתי עושה זה במקומך. למה? אני מאוד ממליץ, הבור הזה זה של תקלה בעיצוב של המבוך שעוד לא הספקתי לתקן. זה מוביל ישירות לקומה מתחת. אני ממליץ לא ללכת מפה ולא להתעסק איתו. והוא פשוט הולך לפה. אתה אומר שאיפשהו בקומה מתחת אנחנו נראה בור למעלה. שנייה רגע. כן. ערן, לפני שהוא הולך, אני אומר לו, שנייה אחת לפני שאתה הולך, רציתי לשאול אותך, אתה נראה כמו אדם מאוד הגיוני ורציונלי, למה קוראים לך השף המשוגע? לא יודע, כשאנשים יוצאים מגדרם ומצליחים בתחומם, אז נוהגים לתייג אותם כדי לנסות להוריד אותם חזרה לדרגת בני תמותה פשוטים. תיקח את המאסטר שלי, הם אומרים שהוא הרפד ששותה את האנרגיה של קוסמים. לך תבין. הוא מסתכל על מידנט הרגע, פותח את הפה, סוגר אותה שוב ומסתכל הולכת. בואו אחריי, בבקשה. הם אומרים שאני מתנורפת. כן, מי היה מאמין. טוב, ממשיכים ללכת? כן. כן, אנחנו עוקבים אחריו, הוא אמר לנו לבוא. אז הוא מביא אתכם לקצה מסדרון, יש פה עוד דלת, והוא מסתכל מסביב, ואז אומר לאברוס, מסמן לו להתקרב. ואז הוא נושף אותו. מה אברוס עושה? אברוס מתקרב. אוקיי, אז הוא ניגש לדלת ופשוט מעביר את היד שלו בכמה סימנים ארקנים סביב הידית. אתה רואה סימנים גליפים פשוט שזורים על כל הדלת,
ואז הוא מסמל לך, עכשיו אתה. אוקיי, אני חוזר אחריו. לא, הוא פשוט מצביע לך על האדיט. אני פתח את הדלת. הדלת נפתחת, ואז ברגע שאתה נוגע באדיט, אז כל הסימנים נשארים חזרה ונעלמים, הדלת נראית נורמלית לחלוטין, ואתה פותח הדלת למה שנראה כמו חדר מגורים מאוד מאוד נחמד. יש פה שטיח וכמה ספות, אם תיכנסו פנים אתה יכול לראות יותר. אני מזהה את הסימנים, גם בשביל הזה. גלגל ארקנה. זה היה ארקיין לוק והוא נתן לך גישה. אז יש פה גם שולחן עבודה עם כל מיני, גם פה יש שלוש צינורות שיוצאים מהתקרה מעל השולחן, יש פה מיטה, פור פוסטר עם ציור בגובה 2 מטר של הלסטר תלוי על הקיר פה, והבד פוסט, הבד פוסט נראים כאילו כמו אימפים חצובים בעץ מחזיקים את המיטה, וזה נראה כמו מקום מאוד נוח. הוא פשוט אומר, פה אנחנו בדרך כלל מארחים את המרצים האורחים שלנו, מכיוון שהחדר הזה פנוי לכרגע, תרגיש חופשי להשתמש בו לנוח. ברגע שאתם רוצים לשאול משהו, הוא מצביע על הצינורות, מראה שהשלישית כתוב משרדו של של המנהל. לא אכפת לך שניקח כאן שינה ארוכה ומחר בבוקר תראה לנו את הכניסה לקומה הבאה? היום עוד יחסית לא נגמר, אני חושב שאתם יכולים עוד להשיג ארוחת צהריים מאוחרת אם אתם רוצים, ואני אשמח אם חצות פה תצטרף אליי למשרד אחר הצהריים, מתי שנוח לכם. מצביע, מידנייט, לא חצות, מידנייט. זה לא מה שאמרתי? לא, חצות זה חצות, מידנייט זה השם. זה שפה שונה, אתה לא מכיר אותה. אני די בטוח שאני מכיר אותה. ובזה הוא יוצא החוצה וסוגר אחר את הדלת. מידנייט, כשכרגע יושבת ובודקת כמה הקרית ריקה, קולטת שהוא יוצא ורצה אחריו. מגניב. אני הולך לחפש את ארוחת הצהריים. מישהו בא? אני אבוא איתך. זהו, הוא סוגר את הדלת, וכשמידת בא לפתוח הדלת, הדלת לא נפתחת. אבוס! טוב, שנייה. ואני בא ופתח את הדלת. רגע. כאילו אני קיבלתי את המפתח לחדר מלון. כן, you looked the most trustworthy. היי, מה? זה קוסם שסומך על קוסנים, לא כל כך מסובך. לא יודע, קיירו הוא למעשה פלדין. לקחת רמה בפלדין? מי מג'ו? לאן הוא נעלם? הוא התנדף. היא רצה חזרה לחדר. אבוס, תפתח לי את החדר. לא, אני הולך לארוחת צהריים. אוקיי. מה קורה גם? מישהו ממכם יודע איפה החדר אוכל? לא, אנחנו נגלה. חכו רגע. כשאתם מוצאים החוצה, אתם רואים שפה, בכניסה, עומד ילד בן 12, לבוש בגלימות קוסמים שנראים אולי קצת גדולות עליו, מאחוריו עומדת אוגית גדולה, והוא אומר לכם, אז מה, אתם תלמידים חדשים? אולי, אבל אנחנו עכשיו הולכים לאכול ארוחת צהריים, עכשיו אנחנו אורחים של המנהל. אז מצאתם חן בעיני המנהל, אה? מידנייט זה... בטוח! הוא מאוד נחמד.
הוא ברגע שאתה אומר שמאוד נחמד, הוא קצת מחמיץ פנים, כאילו, לא המילה שאני הייתי משתמש בה. אני לא חושב שבאמת מצאנו חן בעיניו, וקשה לקרוא אותו. מידנייט נעמדת לפני הקבוצה, אז היא מצביעה לארוס. תלמיד אולי פוטנציאלי, תלמידה אולי פוטנציאלי, מסתכלת, מצביעה קרוב. בטוח לא תלמיד פוטנציאלי, ומצביעה על מידנייט, פמיליה. פמיליה, את אומרת. את רוצה את הפמיליה שלי? היא מסתכלת על החצי אוגית. אתה לא יכול לקחת פמיליה של אנשים קוסמים אחרים, חבוב. איפה הקוסם שלה? אתה לא עובד ככה. איפה הקוסם שלה? אתה? אתה הקוסם שלה? היא אומרת לו, תתכופף כאילו, אז ככה עם היד. אני הפמיליה של מרדוק. מי? הקוסם הרפד המאסטר שלה. מדגוס. מדגוס. בחיים לא שמעתי עליו. אז אתה צריך לעשות שיעורי בית. אוקיי, אז מה אתם עושים פה? אתם לא רוצים פשוט להמשיך הלאה לקומה הבאה? לצאת מחיינו? אנחנו נצא מחייכם בקרוב מאוד, אנחנו רק הולכים לאכול, יש לנו שיחה אחרונה איתו ואנחנו נצא, אז תדאג, אנחנו לא מאיימים על המעמד שלך כאן בשום צורה. איך אתה הגעת לפה? זה באמת מעניין. הוא מתעלם לחלוטין מאברוס ונתלה על מה שקיור אמר, שיחה אחרונה איתו, מתי זה מתוכנן בדיוק? למה זה עניין לך? סקרנות. מידנייט מקפצצת במקום. איזה מעגל אתה? לאיזה מעגל הגעת? קיירו גלגל אינסייט. כן, אוקיי. בוא נגלגל אינסייט. הוא לא חשוד בכלל. אם אתה מסתובב במקום כזה, ואתה לא חושד בכולם? אתה לא שורד. כנראה שמה שזה לא יהיה עובר לקיירו מעל הראש והוא, כן, סקרנות גרידה, הוא ילד קטן ומעניין את הדברים. אני מעביר בקשר המוחי מבחינת זריזה, להגיד לו פשוט להגיד שתחפף. אל תחשוף שום פרט שאתה לא חייב, אל תחשוף שום פרט שאתה לא חייב. תגיד, מה הסיכוי שמישהו קורא לנו את המחשבות כשאנחנו מדברים ככה? לא גדול, בכל מקרה, אנחנו עדיין לא יודעים, הוא אמר שהוא ידבר איתנו כשיהיה לו זמן. אתם יכולים לבוא למצוא אותי לפני שאתם הולכים לדבר איתו, אני כנראה יהיה או באזור קריאה, איפה שראיתם אותי קודם, או באחד מחדרי הלימוד. יש לי אולי טובה שאני צריך לבקש מכם אם אתם כבר נכנסים אליו. האמת היא שאנחנו... ספר לי עכשיו. אני רק רוצה ש... אם אתם הולכים לדבר איתו, רק תעסיקו אותו קצת, תעסיקו את דעתו, אולי תוציאו אותו מהמשרד שלו, תבלו איתו, תהיה עסוק, יש לי משהו שאני צריך לעשות, ואני פשוט לא רוצה את העיניים הגדולות שלו עליי כשאני עושה את זה, בתמורה לזה... יש לו הרבה עיניים. רגע, כן. הבנתי, אתה קוסם מאסכולת התאבדות. יש כאלה. לא, אני לא אוהב לספק את עצמי לאסכולה מסוימת, אני עוסק בכל מיני דברים. והוא ככה מסתכל על אברוס, אתה נראה לי כמו בחור מלומד יותר, ובאמת רואה שאברוס יותר מסודר ויותר put together מרוב האנשים פה. זה לא נכון. לא? היי, השריון של שיר תמיד מבריק. כן, אבל קוסמים לא לובשים שריון. זה שיר. אבל מה יוצא בזה בשבילנו? אם תרצו אני יכול להראות לכם את הדרך החוצה לקומה 10. זה גם הוא יכול לעשות. אני גם יודע את... גם לבטל את ההגנות, אני יכול לעשות את זה בהקדם ברגע שתעזרו לי. ולמען האמת, אם יש פה אולי אשפים פוטנציאליים, אני יכול לחלוק אתכם כמה לחשים שאני למדתי. שזה מחזיר אותנו לשאלה שלא ענית לי. איזה מעגל אתה? אני לא מסווג את עצמי למעגל מסוים, אני עוסק בכל מיני דברים. איזה לחש מהמעגל הגבוה ביותר אתה מסוגל להטיל? הוא ככה... רביעי. הוא מסתכל על שיר וקורץ. זה סוד מקצועי חבורה, לא? לא. למה? לי אין לי לומר לך שאני הגעתי למעגל רביעי.
אז אני לא אוהב להגיד יותר מדי. אני מסוגל לעשות כמה דברים נחמדים, והוא פשוט מרים את היד ומופיע שם אור, ואז הוא גם עושה כמה סימנים וציורים מופלאים ככה מופיעים על הרצפה בכל מיני כיוונים וכל מיני צורות. אהה! מידנייט עושה את אותו דבר ועושה פיירי פייר גם עליו וגם על האוגית. ספציפית על שניהם? לא, כל האזור, היא כוללת את כל ה-20 על 20 פיט. כולם חוץ מקיירו לגלגל דקסטריטי סייב. אוקיי, דקס נורמל. איזה צבע? איזה צבע? ורוד אפוקסי. אני אוהב את הצבע. שנייה. כן. היא מטילה את זה גם על עצמה, כאילו. כן. ואני כשאני רואה שהוא הטיל את כל הרחשים האלה, אני מסתכל על זה. מה ה-DC? זה לא משנה. 14, זאת אומרת שרק אברוס מצליח. הוא פשוט נדבק לקיר בזמן שכל יורד מסביבו, אבל אתם רואים את הילד הקטן כזה, מה? אני מכיר את זה. הוא מנסה ככה להוריד את הנסוצים שנדבקים אליו, וגם האוגית מאחורה פשוט ככה מסתכל על עצמה כשכל הדברים נדבקים אליה. לא בטוחה שאוהב את זה. אנחנו ראינו נחשים יותר מרשים, אני אגיד לך את זה. ספר לי מה אתה רוצה לעשות באמת, ואז אני אולי אעזור. בואו רק נגיד שאני יודע יותר דברים מה שאני מגלה פה. כן, אין לך שום נטייה טבעית לשימור חיי אדם של עצמך, אתה הולך לריב עם המאסטר ולנסות לגנוב או לחקור דברים מהחדר שלו. אני לא רוצה לריב איתו, אני רוצה שאתן תעסיק אותו ואני אעשה משהו אחר באותו זמן. בתקשורת מוחית אני אומר למידנייט, מידנייט תקשיבי, בואי קודם כל נראה מה יכול לצאת לנו מזה, אם יכול לצאת לנו מזה משהו, מה אכפת לנו אם הוא יסתבך בצרות. מידנייט מסתובבת אליך פיזית וכזה, אני הולכת למכור אותו ממש בזול בעוד 10 דקות שאני אמצא את מדוק. רגע, היא אומרת את זה בכל רם? כן, אין לו שום. אולי לא כל כך חייבים להיות כל כך פזיזים, אני יודע גם כל מיני דברים על ההר עצמו, אולי דברים שאתם לא יודעים. עכשיו היא מסתכלת, אף פעם לא ראיתם את מידנייט סוחטת מישהו עד עכשיו? מה אתה יכול להגיד לי ששווה לך שנים? לא אדבר. יש לי כל מיני דברים שאני יודע, אבל אני מבקש שתעזרו לי קודם. אנחנו עוזרים לך להישאר בעיניו הטובות של המנהל. הוא דוחף רגע את האוגית שלו הצידה ולוקח כמה צעדים אחורה מכם ואומר תגידו מה שאתם רוצים, אני אכחיש כל קשר לזה. אין בעיה. מידנייט, תני לומר לו משהו. שיר מתקרבת אליו ומניחה לו כזה את היד על הראש. ילדון, אמרו לי, בוא, ספר לי מה זה. וראש, מניחה לו את היד על הראש וכזה, לא. כן, אז ספר לי מה בדיוק אתה רוצה לעשות ואולי אני אפילו ארצה לעזור לך. גלגל פרסוויישן אני מניח? מה קרה למצלמה של אלון שוב? יש פה איזה יתרון עם הבד קופ וגוד קופ של מידנייט ושיר? לא. אני פשוט חושב לעשות כמו זה דיסאדוונטג' קיירו, אם אתה דופק לו אלי יצולה זה הוא נופל אחור הוא שרד את זה? אני רואה שלא. אני לא הולך לתקוף בסטנדים שלו. 25? הוא מסתכל עלייך, מסתכל על כולם, ואז פשוט מושך לך קצת את הטוניקה כדי שתתקרבי אותו למטה. זה לא טוניקה, זה הכל אדמן טייט, אבל כן, מתכופפת. שום דבר לא, זאת אומרת, לא לובש את זה על משהו? לא, האדמן טייט זה בחוץ, הדבר היחיד שיש על האדמן טייט זה הצעית מהנד הור, זה גם התחתית. כן, אבל היא לא לובש משהו מתחת, שום גדים? מתחת, כן, אבל זה לא בוטלץ כאילו. זה האף פלייט, אתה צריך להגיע מתחת ליד כדי לתפוס. אוקיי, אז הוא מספיק תמוך, הוא תופס במה שמשתלשל. כן, אז כנראה תופס בהלם אור פארץ, והיא כזה מתקרב. כן. אוקיי, אז הוא לוחש ככה, כשרק שיר תשמע. אני לא יודע אם את יודעת, אבל
הלסטר הוא קוסם מאוד חזק, הוא יודע הרבה מאוד דברים. תארי לעצמך מה מכיל ספר הלחשים שלו. נטיות התאבדות בטוח. זה מה שאני מעוניין לראות. אתה לא תשרוד. אני קצת, אני בלי להשוויץ יותר מדי, אני התלמיד הכי טוב שיש פה. אני מרגיש קצת מוגבל מהאמצעי הלימוד שמפעילים עלינו פה. אני רוצה לעשות את הדברים יותר מתקדמים, ואני חושב שזה המקום היחידי שבו אני יכול באמת לנצל את הפוטנציאל שלי. אוקיי, תקשיב לי. יש לך גישה לספרייה, אמור להיות שם מלא דברים. הספרייה הזאת היא כבר צחוק. כל מי שברמה שלי, כל מה שאני אולי, אני מקווה ברמה שלכם, הספרייה הזאת היא כבר לא משהו. אוקיי, תקשיב לי. אתה צריך להישאר בחיים כדי ללמוד יותר. אתה צריך שהוא יאפשר לך ללמוד משם. אל תדאגי לחיים שלי. אני אדאג לחיים שלי. למה? יצרת עותקים שלך שישנים בתוך קברים שיקומו? אני מסתכל עליך בצורה עקומה. לא, מצאתי פתרון יותר טובים. ראיתי קוסם אחר שעשה את זה, פשוט פגש. מצאתי פתרון יותר טובים, תודה. טוב, אני מקווה שאתה לא ליץ', כי אחרי זה אני צריך לחסר אותך, אבל... כן, אל תעבור לליץ'ווד. בדיוק בגלל זה יש לי פתרון יותר טובים שאני מעדיף, תודה. אז תעזרו לי. אז תקשיב, רק אם אתה יכול להבטיח לי שאתה לא תיפגע. תוכיח לי שאתה בעל מספיק יכולת טובה כדי לא להשאיר עקבות. קדימה, איך אתה מוכיח לי? ואוף, הוא נעלם. אם הפכת לבלתי נראה זה לא מספיק טוב. ואז הוא מופיע שוב. זה עבד עליכם עד עכשיו? מידנייט מרימה אצבע, כזה, בתור פמיליאר, שתפקידו לשמור ולשרת את הקוסם שלו, אתה צריך להשיג אחד כזה. בדרך אגב אני מזמן את קלו, כאילו אני מביא אותו מהממד שלו. הוא מסתכל על היצורים הקטנים שלכם ואומר, זה הכל טוב ונחמד, אבל יש לי פה את דומרה, אתה תופך על הירח העצום של החצי אוגית. כן, דומרה שומרת. במשך היום אני צריכה לשבת עם אליסטר וזה יעסיק אותו אחרי הצהריים פלוס מינוס קצת. אם תוכל לבדוק ולהביא לי מי זה מד גוף לפני שאני ניגשת איתו ותגיד ותראה שאתה יודע מי הוא, אני ישתף איתך פעולה. הוא מסתכל על מידי כזה ואז הוא מרים את העיניים שלו לשיר שוב. אתה יודע איך למחוק עקבות שאתה משאיר? כן, אל תגיד לי. אוקיי, אז תקשיב, אחרי שהיא מסיימת איתו, אני צריכה לחקור את זה, היא שולפת את הסכין שלה, אני צריכה לחקור את זה איתו, אז אני גם אוכל להחזיק אותו עוד זמן. נשמע כאילו יש לכם הרבה מה לעשות, מצוין, מתי זה מתחיל? קודם נמצא מי זה... הוא רק רוצה להגיד משהו? איך אנחנו לא יודעים שזה לא מלכוהל של אליסטר? אני עושה את זה במחשבה. אוקיי. איזה עשיתי ככה? כאילו... בואנה, משהו ממש... זה לא משנה, אני מניחה שהוא יודע על זה כבר? במקרה הוא יודע על זה מה שהוא תכנן. איזה מלכודת אתה מדבר? שהוא ינסה לפתות אותנו לראות אם אנחנו מקשיב לזה או לא? אין לזה שום פואנטה. חוץ מזה שהוא לא יהיה חייב לעמוד בצד שלו בעסקה. חוץ מזה, מידנייט מסתכלת עליך ברמה טלפתית. בשנייה שאני רואה אותו אני אומר לך, אבל... אוקיי, אני אשמח לקסמים, כאילו אם אנחנו מדנים בזה אני רוצה קסמים. הוא מסתכל עליך, אתה מוזמן להסתכל בספרייה. ואם תשתמם מזה, אז תבוא אליי בערב ואני אראה לך מה יש לי. אז תראה לנו איפה, תסביר לך איך רגעים לארוחת הצהריים? אם... לארוחת הצהריים, אנחנו פוגשים אותך. אני... תנסה לחפש אותנו אחרי שאנחנו מסיימים לאכול בשביל התשובה למידנייט, כי אנחנו מיד נלך לחפש את המנהל שלך. ו... אני אגיד לך את זה ככה, כנראה הוא כבר יודע על זה, ואם הוא לא יודע על זה, הוא זה שאמר לך לפנות אלינו, אז זה לא משנה אם אנחנו עוזרים לך, אז אני אעזור לך בכל מקרה.
אני לא בטוח שאני עוקב אחרי מה שאת אומרת, אבל בסדר. פרצוף של מידע גרק. בסדר, הרבה פעמים לא עוקבים אחרי מה שאני אומרת. אני כנראה אהיה באחד מחדרי הלימודים, במדת קריאה, או בחדר שלי, הוא נמצא בחדרים הצפוניים יותר. אם אתם רוצים להגיע לארוחת הצהריים, הוא פשוט מצביע צפונה, קחו את הדלת הזאת, מיד שמאלה, דרך הקיר, וצפונה שוב. רק פספסתי, איך קוראים לך? שנייה. אני מבין שאנחנו עושים הסכמים שלמים ואנחנו לא יודעים את השם של הבן אדם. כן, אוקיי, אני צדקתי במה שאמרתי. רגע, למה סגרתי את זה? הנה זה. השם הוא ספייט, ספייט הרודייל. ספייט? אתה יכול לכתוב את השנייה בצ'אט? ספייק! אם אתה רואה איזה באפי אחד, תגיד לה שלום. לא ספייק, ספייט. ספייט. כשאני עובר לידו אני פשוט מסתכל ואומר בהצלחה ילד. ואני פשוט הולך ו... הוא עושה לך כזה! ו... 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 אוקיי, אתם פותחים את הדלת למעלה. ונפתחת למסדרון. אגב, כשאנחנו פונים אני אומר במחשבה מיד שמאלה. אני מבחינתי לא חושב שכדאי להלשין עליו, כי קודם כל אני לא חושב שזה תרמית, אין לה מסתור שום סיבה, אני חושב לבדוק אותנו. ודבר שני, הוא ילד חמוד, הוא שפתן, אני אוהב את זה. אני לא מצליח לעבור דרך. רגע, אני רוצה שכולכם תיכנסו ואני אגיד לכם שהחדר הזה זה שיר תגלגל קוף שמונה. בחדר הזה כשאתם עוברים יש שני גומחות, בשתי הגומחות יש שני פסל, בכל גומחה יש פסל של כמעט 3 מטר של הלסטר בעצמו. ברגע שאתם, ברגע שהשיר עוברת בינו, הם מתאדרים דיסינגרייט, נכון? אז הפסל הדרומי אומר, אל תשכחו לאסוף את פס ההשתתפות שלכם בדרך החוצה. מה? אוקיי. אל תשכחו מה? לאסוף את פס ההשתתפות שלכם בדרך החוצה. אברוס גלגל קוף 8. כן, אבל עושה גלגל קוף 8. זה לא כמו שספרול הטיל על הראש של העוני? ברגע שאברוס אומר, אז הפסל הצפוני אומר אותו דבר. Don't forget to pick up your participation trophy on the way out. קיירו גלגל קוף 4. ממתי מקבלים פרס על השתתפות? תודה מישהו אחר. ברגע שקיירו עובר, אז שני הפסלים עושים כזה בום בדה בדה בום בדה בדה בום בדה בדה בום ומפסיקים. אוקיי, אני חוזר אחורה ואני עובר עוד פעם. גלגל קוף 8. גם עליך צועקים לאסוף את הפרסית הנפות שלך. אני עושה את זה שוב. 4, רגע, אני חוזר אחורה והולך שוב. מידנייט עוברת מאחורי הפסל? או, תודה. ברגע שאתה עובר, הפסל הצפוני פשוט מפליץ לך בפרצוף. אתה שומע כזה... ואתה... ואתה... לא, אתה שומע... ברגע שאתה עובר לפסל, הפסל הצפוני כזה עושה... ואז כשמסתכל עליו, אתה רואה את הפסל עושה ככה. מידנייט עוברת מאחורי הפסל בשביל לא להפעיל את המנגנון. אז ברגע שאתה עובר לפסל הדרומי, הוא קצת מתכופף לכיוונך ולוחש The call is coming from inside the mountain! וחוזר. מה? מה הוא? The call is coming from inside the mountain. אשר זה נשמע מאוד עמוק. כאילו יש לזה
כן, אבל הוא גם הפליץ לך מול הפרצוף, אז הייתי שם את זה פי. כן, זה כן, זה נורא קשה לקחת את זה ברצינות. שיר ניגשת לקיר המערבי, שם לה את היד ועובר דרכו. מה זה המערבי? זה שומעים את הצד השני אותה אומרים. אתם עומדים במסדרון ארוך, מצפון יש דלת כפולה, מדרום גם יש דלת כפולה. יש פה כמה מדפי ספרים בחמש שלבים, כולם דחוסים בספרים עטופי אור. התקרה פה מוארת על די מנורות שתלויות מהתקרה, ועל הקיר המזרחי מאיפה שיצאתם יש יש ציור פרסקו ענק על כל הקיר שמראה מגדל השפים מרחף מעל עיר בזמן שפשוט שמטרי מטאורים פוגעים בה. ועל הקיר המערבי פה יש עוד פרסקו שמראה את הלסטר ממש ממש פוסטר דמוי פוטין, הלסטר רוכב על דרקוליץ' כחול לתוך איזשהו קרב. אני רוצה לעבוד דרך זה. אני יכול לנסות לראות אם זה אירוע היסטורי כלשהו, או זה סתם אגו? גלגל היסטורי. שיר מנסה לעבור דרך ציור. רגע. אני רוצה להכין ציור כזה, רק שאני רוכב על... איך קוראת ליצור הזה שאתה הפכת אליו, יואל? אנקילוזאור. אנקילוזאור. או הקרב. פוצה ציור כזה. התמונה של הקרב הייתה גם טובה. למי נתן מושג מה זה? זה, זה, זה יכול להיות מוגזם, אבל זה הלסטר, אז מי יודע. כששיר עוברת דרך הקיר הזה, מולה עומדים, חוסמים את המעבר, ארבע קונסטרקטס, אבל הם נראים כמו הלסטר. הם נראים כאילו לקחו את הלסטר ופיסלו אותו מחלקי מתכת ועץ ודברים כאלו. אתה מזכיר לה את ההלמור שתקפו אותה לפני? לא יותר מדי. זה יש, זה נראה כאילו, זה נראה כמו פשוט שריון, אבל השריון נראה כמו הגלימת עיניים, ויש לו קסדה, ויש להם קסדה שנראה כמו הפרצוף של הלסטר עם כל השיער המפוזר שלו. ופשוט ארבעה מהם עומדים שם וחוסמים את המעבר. זה הדרך לחדר האוכל, שואלת אותם? אני חושב שהפחות אברוס אמור לזכור מה אמרו לו. אני... הוא אמר דרך הקיר. הוא אמר דרך הקיר ואז צפונה. צפונה. מידה מתחילה לשלוף ספרים באופן רנדומלי, לפתוח אותם, להסתכל מה יש בתוכם, אם משהו כתוב, היא שמה אותם במקום. יש פה כל מיני ספרים כתובים, אבל עם כל מיני... כל מיני נושאים שונים, הרבה על קסם, דברים כמו, כותרות כמו 10 טיפים לקנג'רז מתחילים, ו-how to enchant people, how to gain friends and enchant people, דברים כאלו. מי באמת מחפשת ספר ריק? היא לא באמת מחפשת מה כתוב, היא מחפשת ספר שיהיה ריק. אבל חצי מהם, ברגע שאת פותחת את הספר, אז הדפים מתפוררים. וברוב האחרים יש כל מיני כיתובים בשוליים. כשאחד מהם מתחיל להתפרק, אני תופסת אותו ואני מתחילה להטיל עליו מנדינג תוך כדי שאני הולכת. זאת פרמידה מפורק בשביל לתקן עם מנדינג. הוא יחדש את הנייר אבל הוא לא יחדש את הטקסט, והיא רוצה את הספר ריק. אז כזה, זה מתפורר לאבק, זה לא חתיכות נייר. היא מחזירה את הספר למקום ריק, מה שחשוב זה הנראות. אז אתם פותחים את הדלת ואתם רואים פה באמת מה שנראה כמו חדר נשפים. שנייה, תעבור פנימה גם. קיירו, תעבור פנימה. נראה לכם זה כמו בטירה של מדגוף, יביאו לנו, יפיע כאן אוכל? פה יש, יש ממש שולחן הגדול ארוך באורך של 20 פיט עם,
ממש בנוי על אבן, פשוט מפה על אבן, ויש מספיק כלים להכיל 12 איש. גם פה יש מנורות דלוקות דלוקות בתקרה, ויש שטיח קיר על כל הקיר הצפוני. הוא נראה קצת מתפרק, אבל עדיין שם, ויש שבעה אשפים שונים שנראים מאוד מאוד שונים אחד מהשני, מתוארים שם בשטיח הזה. פה יש עוד דלת. ומה אתם עושים? מידנייט לוקחת צלחת מהשולחן ומתיישבת על ה... לוקחת צלחת סכום ומתיישבת ליד ראש השולחן על הרצפה. אוקיי, ברגע של... מתיישב על אחד הכיסאות. ברגע שמתחיל מתיישב, אז הדלת הזאת, הדלת הזאת נפתחת מעצמה, ואז אחרי כמה שניות היא נסגרת שוב. אנחנו מחכים שיופיע אוכל. אתם יושבים שם כמה דקות, יכולים, מי שעם שמיעה טובה מאוד, מסוגל להבחין קולות מטבח עמומים מגיעים מכיוון הדלת הזאת, ואחרי כמה דקות היא נפתחת שוב, ועוברים דרכה מגשים כאלה סגורים, וכל מיני מגשי, כמה מגשים סגורים, כמה מגשי לחם ופירות וירקות וכל מיני דברים כאלו, ופשוט מניחים, ובאמת אוסף של משרתים בלתי נראים מתחילים לפרוס לפניכם סעודה. עולה, קול, אוכלים. אוכלים, בסבבה שלנו, אבא עוס פותח ספר, קורא כזה בקטנה, יש לו זמן, אתה יודע, זה אין טלוויזיה, בשביל אבא עוס זה לקרוא ולאכול. אבל כל האוכל מונח על השולחן, ואף אחד לא מגיש למידנייט שום דבר, וגם לא מגישים לכם, פשוט מניחים את הכל על השולחן. אפשר לוקחת. כן, לוקחים. אני זורק למידנייט כזה, חתיכות כזה, זורק לה כזה. הנה, קחי זה. מידנייט תופסת ושמה בצלחת ואוכלת על הרצפה. אני חושב שזה מקום טוב כמו כל אחד בשביל לעצור פה להיום. בוא נראה מה עוד דברים מעניינים תעשו באקדמיה. בוא נראה אם הילד יגלה מי זה מדגו. מדגו תגלה מי זה הילד. שהוא אפריטיב הילד הזה. מה זאת אומרת? הילד הזה בשביל מדוק. מדוק. הוא אפריטיב, הוא מתאבן קטן. מתאבן, מתאבן. אוקיי. בואו נעבור על הרשימה. Did you forget a personal goal? Not this time. לפני שעוברים על זה, אני רק רוצה להגיד, קודם כל, לדעתי, כדאי שכל אחד יהיה מוגבל ל... inspiration אחד per turn, כי אחרי זה פשוט מוסיף לך inspiration. ודבר שני, כאילו אני מבחינתי נראה לי אני יכול אפילו לוותר על inspiration, כי אם אתה מקבל inspiration וגם אני מקבל, אז זה יותר דופק אותי מאשר זה עוזר לי, כי הלחשים שלי הם יותר סייב מזריקות גלגולים. It's part of the process. ויש גם הצלות שלך. אבל אני מסכים שאם אתם רוצים, אני מסכים לזה שכל אחד יכול לקבל רק פעם אחת במשחק. אני מנסה לאסוף, לראות כמה אני יכול לאסוף אותם. אחלה, מצוין. אבל זה לא טוב לנו. הכל בסדר, שחר. הכל בכיף. הכל בסדר, אהבתי. אתם אומרים את זה כי לכם יש מלא אפשרות לי ששנה לחשבים. הלחשים שלי, שחר, הם כולם סייב. כולם סייב, כן. כן, אבל לחש מלא, לי יש... נשמע לך שתקיפה, סך הכל. אוקיי, אז לא נראה לי שיהיו מטרות פרטיות, אבל נראה לי שכן כולכם קידמתם מטרת קמפיין, אז קבלו על זה. ייי, חזרתי לשלוש. אוקיי, אז עוד פעם יש לי שניים. זה אחד, פשוט תנצל את האלה שלך, שחר. כן, שיר עכשיו יש לה אחד, וזה אומר שאירן... וגם, שחר, מה הכלי הכי שימושי אצלך בטולסט? הולד מונסטר. אלדריץ' בלאסט. תמש בזה להתקפות שלך, תתקוף עם יתרון. כן?
לא היו חפשים חדשים, אבל פרסונליטי טרייט אידיל בונד אוף לא? לא נראה לי שיש משהו שאני יכול לעשות. כאילו, לא נראה לי שהלקלל את השטן היה נחשב ב-I-Li גיבור דינסון של הפרסונל טרייט. אתה תחליט. שוב, מה הפרסונל טרייט? I love a good insult, even one directed at me, אבל אני תמשיך להעליב את השטן בלי הפסקה. אני לא חושב שזה מספיק, אתה תחליט. לא כל כך, כי מי שבאמת פיצצה לו את הצבים זה היה מידנייט. Did you use your background in a meaningful way? Standard D&D action? ניסינו לדבר, לעשות עסקה עם השטן אולי בשביל ה... הליץ'. אבל כן. שזה היה רעיון מאוד חמוד של מידנייט, בגדול, כאילו, הוא עשה סן. אוקיי, בינינו הייתי מקבל את זה, אבל זה חתיכת מטלה. וגם אנחנו צריכים להוציא אותו משם איכשהו אחר. כן. כן. להוציא אותו משם זה קל. להיכנס לו, מרוקנים את הגור, מכניסים רק אותו לבפנים. נראה לי שיותר מזה לא היה משהו חשוב. אני רוצה להגיד שהאחרון, בגלל שעכשיו יום אחד איזשהו הרפתקה, נפתח את הקופסה ויגיד, פוס אימא שלהם. זאת בדיחה טובה, אבל אני לא חושב שזה שינוי דרמטי. אוקיי, אז רק אינספיישן אחד. אני כן רואה שאם אני מריץ את ההרפתקה הזאת מתישהו אי פעם, אני כזה, הקבוצה שלי תגיע לחדר ויהיה את הפתקים האלה. אני רק רוצה להגיד שמי שקיירו מדבר איתו סמר, זה דמות ליגה שלי. אז אני אוהב לדחוף... ניסיון קודם של דמויות שלי או כל מיני דמויות אחרות שאני מכיר לתוך הפתקאות. רגע, מי זה סמר? סמר הם דמות ליגה שלי, הם דיווין סול וסורסורר וגם קצת וורלוק, ואני, זה מעניין שאתה אמרת הור, כי דברים שאמרת הור, סמר הם דיווין סול של הור, זה יהיה מעניין לערבב אותם פה. כן, זה לא תכננתי את זה ככה. ככה בניתי את הדמות מלכתחילה לפני שנתיים. אוקיי, קול. נייס. רגע, איך קראו לילד פעם? למי? לילד כתבתי, אני אשלח לך. זה כתוב גם בצ'אט, זה קצת למעלה. ספייט הרודייל. ספייט. יש לו שם מאוד מאוד עמים. כן, השמות פה. אוקיי, תודה רבה שצפיתם, לילה טוב, להתראות, ביי ביי.